רדיו. הפודקאסטים של חמש רדיו. עולים לרגל, פודקאסט על כדורגל ישראלי, עם יונתן כהן ואסף אבולעפיה. אבל אסף אבולעפיה בתאילנד, הוא חמק, הוא ברח, הוא נמלט. שלום לכם, ברוכים הבאים. אנחנו כאן בעולים לרגל, פודקאסט הכדורגל הישראלי של ערוץ הספורט, חוזרים אחרי היעדרות, כן, מהמשחקים האולימפיים, שם הצטרפנו אל חק הפודקאסטים האולימפיים, ועכשיו עם שובה של הליגה, אהבתנו הראשונה, אנחנו כאן, ווואו, איזה חיזוק, איזה חיזוק הבאנו לעצמנו. כל עוד הוא ירצה בכך כמובן, וכל עוד אבולף לא פה, אז בכלל, שלום איתי שכטר. בוקר טוב, יונתן הכהן, מה העניינים? ב... בוקר ב... טוב, בוקר מעולה, מיד אחרי המשחקים, להראות לכם את מידת הרצינות וההשקעה. טוב, שהיית ביורו וכאלה הייתם מקליטים אחרי משחקים. פה אנחנו גם מקליטים אחרי משחקים, ולא ב-12 בלילה, אבל ב-8 בבוקר. הרגשתי עכשיו. שאני קם לאימון בוקר. ממש. כאילו, וואו. איך אתקסים, מה ההשוואה? כאילו, מה שונה? כאילו, חוץ מזה שלא עושים חימום? ארוחת בוקר יותר מסודרת. פחות שם. ק... כן, כן, באימון, ארוחת בוקר מסודרת, פחות רק קפה ועוגיה. Mm -hmm. אבל זהו, חיים חדשים, יונתן, אתה יודע, אין מה ]epsider? לעשות, זהו. טוב, איך לך, איך תכף, תכף, אנחנו מיד מסכמים את המחזור הראשון של ליגת העל, עם התייחסות קלה לליגה לאומית ועוד תופעות שמעניינות אותנו בכדורגל שלנו, ובכלל, נעסוק בהכל. ניתן אפילו גם את התחזיות שאתם מאוד מאוד מצפים להן, את התחזית שלנו לסיום העונה. אנחנו ניתן אותה, אמנם אחרי המחזור הראשון, אבל גם זה יבוא. אסף אבולאפיה יבליח ממקום מושבו בחו"ל, אבל לפני הכל אנחנו בדיוק מדברים פה על, על, ועל ה, המעבר המטורף הזה שלך, איך, איך, איך אתה? שמע, אה, אני מאוד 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 אוהב את התחילת עונה, ההתרגשות, הקבוצות. אה, לא פשוט לי. אתה יודע, אחרי קריירה ארוכה של אה, 19 שנה, שכל יום אני מתחיל כשחקן אימון, דשא. קהל, לחץ, מתח. היה לך, אבל אתה צריך להגיד, סיטואציה, מה שנקרא, נחיתה מאוד מאוד רכה אל הפרישה. נכון. סיימת, סיימת בפציעה כזה, אז ידעת שאתה לא יכול לחזור, ואז בום, יורו בתאגיד, אולימפיאדה, אולימפיאדה אולימפיאד, א... ערוץ הספורט, ו... אחרי ערוץ הספורט. זה חלום של כל שחקן להיות חלק מהאירועים האלה, אבל יונתן, עם כל האהבה, באמת, התקשורת והאיצטדיונים, הכל, אין תחליף להיות על הדשא, על הריח, על הגול שאתה נותן. אין תחליף, ולא יה אין מה לעשות, אין מה לעשות. אה, היית בוותיקים, אבל אחרי שאני... כן, הייתי בוותיקים, אבל איך שנראיתי שאני... <laughs> את, ביזוי שלא היה לדוגמתו. <laughs> <laughs> חשבו, אנחנו מביאים את שכטר, הוא בקושי. חשבו איזה ש... שחקן ניתנו לו לעומק, ותורג'מן <laughs> ועופר שטרית היו יותר חדים ממני, שהם גדולים <laughs> ממני ב-20 שנה. אבל חוויה, אתה יודע, סמי עופר, איצטדיון שהיה בית בשבילי. כן. <laughs> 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 הייתה, היו אנרגיות והיה כיף. <laughs> כמו כן. שעשית שם גולים גדולים וכאלה, לא במדעי מכבי חיפה, נכון? עכשיו איזה חצי גמר שאני שידרתי שעשית שם <laughs> כמה דברים. הייתי, הייתי נתתי גולים בסמי עופר, גם מביתר, גם ממכבי, היה אחלה. <laughs> אז ואז פתאום אתה מוצא את עצמך מימים כאלה שאתה רגיל לצאת מוקדם, לחזור מאוחר וכאלה. כן, כן, פתאום... כל, השג... <laughs> כל השגרה משתנה, <laughs> אתה יודע. חופש גדול עם שלושה ארבעה ילדים בבית. חופש גדול עם הילדים, ואני אומר למה פרשתי, ואתה יודע. כל הלחץ עליך, אתה יודע שיש לך שגרה. מחכה לאחד בספטמבר כפי שרחקית בחיים. אני אומר שזה חופש ארוך מדי לילדים, הם באמת כבר משתגעים בבית ואני איתם, אבל בסופו של דבר זה חלק מהחיים, אתה יודע, אתה צריך ללמוד שבסוף פורשים ואי אפשר לשחק לנצח. תמיד אמרתי שזה יהיה לי הכי קשה בעולם. הנחיתה, באמת, כמו שאמרת, קיבלתי דברים מאוד מאוד מבורכים, אתה יודע, יורו וערוץ הספורט ולהיות חלק. Uh, צריך ללמוד גם את זה, אתה יודע, אנשים לפעמים מסתכלים ושומעים אותי ואומרים, שמע, הוא רק... בוא'נה, אני בתחילת הדרך. נכון. זה שעשיתי הרבה דברים, יש לי עוד הרבה מאוד מה ללמוד, ויש לי עוד הרבה uh, גם לקבל ביקורת וגם uh, להבין בכלל את הסיטואציה. ברור. אני הולך לעשות בעזרת השם גם שער השבת, גם uh, להיות חלק ממשחק מרכזי, להיות איתכם בפודקאסט, ליגת אלופות מדי פעם. Uh, אתה יודע, זה חלק, זה חוויה. זה דבר זה, שה... כי הכדורגל זה החיים שלי, אבל בסופו של דבר... Uh, צריך להמשיך קדימה. כן, וזה, וזה באמת הדבר ש... שהמאזין הרגיל, שהאדם הנורמלי, שאוהד הספורט לא יבין לעולם. זאת אומרת, חיי, חיי הספורטאי המקצוען הם כמובן הדבר הנוצץ ביותר, מה שצורך העניין כולנו כאוהדים או כאוהבי המשחק חלמנו עליו, אבל אה, כנראה שהעונש שה... במרכאות על זה שהגשמת את החלום שלך מגיע לזה שאיפשהו בין גיל 30 ל-40, בהנחה שאתה בריא, אה, אתה צריך פתאום, בום, להמציא את עצמך מחדש. ואתה... ואתה הרווחת, אתה זכית, כן, אתה עוד נמצא, אתה יודע, באזורים שמתכתבים עם הענף, יש עוד כמה כאלה שזוכים להמשיך בתוך הענף, ויש כאלה שצריכים, פתאום נפלטים אל החיים. בלי אה, שבאמת אה, למדו, התעמקו, ופתאום בגיל 35-40, שיש לך משכנתה, ויש לך ילדים, ויש לך משפחה, אתה צריך להמציא את עצמך מחדש, זה, ופתאום זה לדעת שכאילו יש לך איזה קול שאומר לך, חביבי, אתה היית הכי טוב בדבר הזה, אבל אתה לא יכול לעשות אותו יותר, לעולם. זה, ו זה, זה פודקאסט שצריך... ש... בנפרד, בנפרד, פסיכולוגים, פסיכולוגים הכל. פסיכיאטרים. <laughs> פסיכיאטרים, הכל, כדורים. <laughs> אה, לספורטאים <laughs> שמגיעים לאיזה פיק מסוים, שהוא פתאום נעצר, ורובם לא הסתדרו כלכלית, ואתה מתחיל מאפס, ובוא תצא לשוק ובוא תביא עשר, 10, 12, לא שאתה... ממה? מי? מי יתן לך? אז כל אחד והזה, אתה יודע, אני אומר, אני כל יום מודה בבוקר, הולך לבית כנסת ומודה על הזכות שיש לי, וגם עכשיו. להיות עדיין במקצוע, בדבר שאני הכי אוהב, כי הכדורגל זה, זה החיים שלי מאז שנולדתי, וכנראה עד שאני אמות, עד שלא יקיעו אותי מהמקצוע <laughs> הזה, ויכול להיות שיקיעו אותי, אבל אני אוהב את הכדורגל, ואני שמח להיות פה איתך בפודקאסט, ונכנס לקצב. נכנסים לקצב, אז איך, איך באמת עובר מחזור ראשון, להסתכל אה, אה, עליו מהצד. קודם כל רגע אתה מגיע, אתה עושה שער השבת, תוכנית סיכום המחזור של הכדורגל הישראלי אצלנו בטלוויזיה כמובן, בערוץ הספורט. מתי הגעת נגיד? הגעתי מוקדם, יחסית, הגעתי ב... המשחקים התחילו רק במאוחר, ב... התחילו רק ב... בשבע, ב... ב... שבע, ב... כן. בשבת. הגעתי בתחילת המשחקים. טוב, בחור הזה יש לך את מיטוי המשחקים בשלוש, ובחמש, וכן, פה הייתה פריסה נוחה לפרשן. בדיוק, לרשום הכל, לראות. אבל זה לראות משחקים במקביל, זהו. אתה יושב שצריך לראות במקביל. גם במקביל, ולא עשיתי שיעורי בית. אני עכשיו מכיתה ט', לא עשיתי שיעורי בית, עכשיו אני צריך לעשות שיעורי בית. לבוא, להוציא עט, לרשום, נתונים, שחקנים, הפתעות, מערכים, סגנונות, מאמנים. זה, אתה יודע, זה דבר, זה שונה ממה שאתה רגיל. אנשים היו עושים עליך את הדברים האל על הספורטאים, על הכדורגלנים, וזהו, אתה יודע, בסופו של דבר אתה נמצא ביורו, אולימפיאדה, ליגות אלופות, הכל זה כיף לראות. אני מכור לכדורגל שלנו, כל כך אוהב את הכדורגל שלנו, את הלחץ, את האנרגיות, וזהו, אתה יודע, זה כדורגל אה, הישראלי, אתה יודע, הרבה פעמים יגידו לך, אה, פחות מתחברים, המוצר כבר לא כמו פעם. אבל אוהד, כאוהד כדורגל, האהבה שלו זה לקבוצה שלו. עם כל האהבה ליורו, לגרמניה, ספרד, איטליה, פורטוגל, או שתגיד לו עכשיו יובנטוס, ריאל מדריד, סיטי. עם ליגת האלופות, עם ליגת האלופות ועם הטורנירים של הנבחרות בעולם, זה אפשר לפרטט, מה שנקרא. לפלרטט, אהבה ראשונה. הקידוש שלך הוא עם הכדורגל הישראלי. האהבה שלך זה לכדורגל הישראלי, והמחזור, אתה יודע, נפתח בכל תרועה רמה, מה שנקרא. כן, היו, היו, חוץ מהמשחק שאני ראיתי, ונעסוק בו כמובן... הבאת את ה אפס אתה, תקשיב טוב. דיברנו לפני, אמרנו, תביא לי תובנות מהמשחק. לא יודע אם מצאת תובנה במשחק הזה. עוד לא דיברנו, עוד לא הצלחנו לאתר אותה. אנחנו כמובן נעסוק במשחק הזה בהרחבה, פתיחת העונה הזו, וכמובן שאי אפשר uh, שלא uh, להזכיר ברקע את העובדה הזו שעם כל ההתרגשות, ויש התרגשות, זו עדיין פתיחת עונה שאיש לא ייחלה. Uh, וכמו שאנחנו אומרים, כל התחלה היא מרגשת, מלהיבה ומסקרנת, אבל כשברקע, דבר שאנחנו לא מכירים, הכוחות שלנו לוחמים, לא החטופים שלנו לא שווים, ואי-הוודאות היא השחקן המרכזי של, ה, של התקופה הזאת, קשה באמת להציג עד הסוף מראה של חגיגה, עם כל ההתרגשות שקיימת, והיא קיימת. אבל בסוף ההרגשה היא הרבה יותר רחוקה מזה. למצב המורכב שלנו כעם, כאומה, כמדינה, יש השפעות גדולות מאוד על הליגה, יש השפעות גדולות על הנבחרת, אנחנו נרגיש את זה בשבוע הבא בעצם, שהנבחרת תצא למשחקים שלה. עצם זה שלא משחקים בארץ כמובן, שלא לדבר על הנציגות באירופה, שבעצם זה אין לנו כבר נציגות באירופה, יש לנו נציגה באירופה, קביטל. ואין ספק שזה, שיש לנו רק נציגה אחת, לא... רק בגלל המצב. זאת אומרת, מכבי חיפה שהייתה קטסטרופה, לא באה מוכנה למשחקים שלה, אבל אם זה בסמי עופר, היא לא מ� בטרנר עושים תוצאות אחרות, זה, זה דבר שאי אפשר לא להתעלם לא עליו, שלא לדבר על הזרים שאי אפשר להביא, אה, ועדיין, כמו שאומרים, שאנחנו שאמרים, <אח> זה הכדורגל שאנחנו אוהבים אותו יותר מכל, אבל זה כן. באמת מציאות. ש... אני מסכים איתך, זו תקופה מאוד מאוד קשה. אה, אתה יודע, אנחנו יכולים לברוח קצת, אתה יודע, לכדורגל וחיים הכל אבל כולם במדינה חיים את ההרגשה הזאת. אם משהו אצלך בבפנים, הוא כמובן, הוא לא יכול להיות שלם עד שהחטופים לא יחזרו, והחיילים שלנו, אתה יודע, אנחנו פה יושבים ומדברים פודקאסט, ויש לנו חיילים שנלחמים ע באמת שישמרו על עצמם, ומבחינתנו הם הגיבורים, הם האלופים, ושהחטופים יחזרו במהרה. ואנחנו מוצאים, אתה יודע, את, את הרגעים הקטנים האלה, כי בסופו של דבר הנפש שלנו, אנחנו גם צריכים לשמור עליה. לגמרי, ובייחוד שאנחנו קודם גם לא מעט פידבקים משם, שהדברים שה, שאנחנו יוצרים פה הם הבריחה שלהם, של, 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 של החיילים, של מי שנמצא שם, ובוודאי שאנחנו גם פה במידה מסוימת משתדלים לתת כל שירות שיעזור לאחרים אה, אה, להתעסק. אז כמובן שברקע ברקע, המציאות המורכבת הזאת מתקיים הכדורגל. בואו נעשה קפיצה רגע אה, לתאילנד. שם משום מה נמצא אסף אבולעפיה, אדם שיודע לחיות. אבולעפיה eh, האגדי. בדיוק. הפרטנר שלנו פה, הקבוע, ש... ששוב, כנראה בשל ירידת הליגה, או מה שזה לא יהיה בחר eh, לנוס, לברוח עם משפחתו. לא, האמת שהוא עבד במשוגע באולימפיאדה, עשה פה, ניהל פה מהארץ eh, במייד רמה. עזר לי מאוד ב... ב... במסיבת עיתונאים האחרונה, הפרישה שלי. אה, oh, וואלה. Well, דאג לי גם ל... ל... לאנ... לאנליסט שיעשה לי את הוידאו ויערוך לי הכל. איזה <אז עלול. אבולעפיה. מפה אני מוסר לך תודה, נשיקות בתאילנד. ומחכה ו... לך כיסא. ומחכה לך כיסא ותשמור לי איזה בירה קרה. <laughs> אז בוא נשמע אותו רגע. אז מה, יונתן? אני יומיים לא בארץ, יומיים. ואתה מביא את שכטר? אה, הוא תופס את זה כמגידה? אתה מביא את זה wow. על uh, שובל גוזלן. מה זה הדבר הזה? איזה חיזוק. אז uh, טוב, נו, תשמעו, אני בקולנטה עכשיו, בתאילנד הרחוקה. ככה זה שיורדים ליגה, אז באים להתאושש כמה שיותר רחוק. ויונתן, כן, לשאלתך הדמיונית, כן, צפית אתמול במחזור הראשון בליגה הלאומית, ועל זה אני לא אדבר, אבל ביקשת ממני איזושהי אנקדוטה לקראת העונה הקרובה, אז התחושה החזקה שלי זה שזה עונת האנליסטים, הסקאוטים. הרי מלחמה אי אפשר להביא זרים, כמעט אי אפשר לחזק, כמעט אין ישראלים, באמת, השוק יבש מאוד. לתחושתי, מי שיצליחו השנה... זה מי שיפגעו ממש בזרים, שימו לב, אין הרבה זרים שמגיעים, מי שמגיע הם מאוד אה, לא מרשימים אה, על הנייר לפחות, אבל מי שיביא את העין המקצועית, למי שיהיה את המעטפת המקצועית, למי שיהיה את המנהל המקצועי כמו שצריך, למי שיהיה את האנליסטי כמו שצריך, גם יצליח, וזה לאו דווקא קשור למכבי חיפה, מכבי תל אביב. אז זה האנקדוטה של העונה, יאללה חבר'ה תנו בראש. אבולעפיה, תודה, אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך, הוא ייתן לו את החזית שלו, את הטבלה הסופית לליגה, נראה איזה. גם בחופש עובדים בערוץ הספורטלי. אין ברירה, אנחנו בכל מחיר מעבידים את האנשים. שלח לי פריצה. בין מסאז' למסאז'. בסדר, נכנע לי ש... היה לי כבר פריצות דיסק מהפריצות באולימפיאדה. איך שלמה שרף אומר, זה שלא יבואו משטרה, יעצרו אותנו עם כל הפריצות האלה. זה בדיחות שלמה, כפר עליו, שיהיה לי בריא. צריך לעבור משחקים כמו חדרה פה חיפה, על בסיס מעניינת מעלה פה פה אבולפיה בכלל לקראת העונה הזאת, כי זה באמת, כמו שאנחנו אומרים, עונה עונה אחרת בהרבה מאוד מובנים. אה, אנחנו רואים את הקושי של הקבוצות לבנות. אה, זה חתיכת אתגר, כאילו, עכשיו כן. כן, אנחנו אחרי מחזור אחד, זה... אז, אז עוד לא זה... נהיה נחרצים, אבל את... אנחנו רואים מעבר עליהם בקיץ. אתה רואה שקשה מאוד להביא זרים, במיוחד איכותיים. הרי זרים ברמה גבוהה, בתקופה כזאת בישראל, לא יגיעו, ואם יגיעו זה במספרים לא רגילים. אז אם פעם היה להם בישראל... 500-600 אלף יורו והיה להם 300-400 במקום אחר, אז הם אמרו ב-200 אלף יורו שווה לנו לעשות. היום גם ב-500-600 הם לא יבואו, כי בשביל 200 אלף יורו הם, לא הם, הם לא רואים מה שאנחנו רואים, הם לא סגנו את החיים שלהם, וזה מאוד מאוד קשה למועדונים. אני רוצה להגיד הם. את זה בצורה הכי, הכי פחות גזענית, אנחנו, אתה מדבר על השחקנים האלה, השווים, בואו סתם נסתכל על המדינות שזרים הגיעו אליהם, אפילו נגיד סתם מכבי חיפה, הגיעו זרים מצרפת על בסיס קבוע, שוודיה ואחרים. אלה שחקנים ממדינות שכבר לא ידרכו פה בשנים הקרובות. זאת אומרת, צריך להיות פה הסכם שלום וצריך להפוך פה להיות איזה לסווג. יהיה לך מאוד קשה לדעת מפלצות. יהיה לך מאוד קשה, ובגלל זה הרבה קבוצות ניסו לעשות הכל כדי להשאיר את הזרים הקיימים. שכבר מכירים את התחושה, כי להביא זר פתאום עד שיתאקלם, עד שיבין את הקבוצה, עד שיכיר את הקבוצה, זה מאוד מאוד קשה. זה עונה מאתגרת לכל הקבוצות, ואלה שבאמת יפגעו בזרים... אז הסיכוי שלהם באמת לשרוד, עזוב את הגדולות, הוא הרבה יותר טוב. כן, אין ספק שאנחנו בדגש כמובן גם על... מדברים על הזרים, אבל גם למי שיש סגל ישראלי עמוק ומוכח, או כזה שיוכיח את עצמו, זה גם בוודאי תוספת כוח משמעותית. ובואו באמת נתחיל לצלול פשוט אל המשחקים ש שעברנו בסוף השבוע הזה, ונתחיל מה שנקרא מהסוף להתחלה עם החוויה האחרונה ממש מאתמול בערב, בואו באר שבע מנצחת 1-0 את קריית שמונה. אני לא יודע, כאילו, מרגיש לי... לא, לא, תדע, זה מה שיפה בכדורגל, שהרבה יגידו לך, תשמע, זה עוד לא שם, עוד לא זה, אבל לפעמים ניצחון קטן, 1-0, משחרר לחץ, גם אצל השחקנים, גם אצל המאמן. קוז'וק היה עם לחץ, אין מה לעשות. מטורף, מה זה, הסיפור שלהם באירופה? שמע, גם כשאתה נמצא במועדון כמו הפועל באר שבע, שזה מועדון, אתה יודע, שיחקתי שמה, וזה באמת מועדון מיוחד, עם קהל מדהים וטירוף. ואחרי שברדה, אחד כמו ברדה, שאולי האגדה הכי גדולה של באר שבע, מסיים שם, ולבוא במקומו ו... ולא לעשות תוצאות טובות, ואתה יודע שהקהל נמצא עם איזה, עם איזה משהו בפנים כואב, זה לא קל. באר שבע אתמול עשו ניצחון קטן, לא, בק... לא במשחק טוב, שיכול פתאום לפתוח להם איזה דלת. שאתה יודע, זה מה שיפה בכדורגל. דרוקו גורדנה, אתה יודע מה איתו שאתה? איך נהיה? אני חושב שדיברתי איתו, הוא אמור לעשות MRI היום בבוקר. הוא סובל מהבערך הזאת, אתה יודע, זה בערך שכבר עבר איתה כמה דברים. אבל uh, הוא בחור חזק, אני מאמין שהוא יצא מזה במהרה. הלוואי, הלוואי, זה באמת uh, חשוב מכל. Uh, באופן כללי, uh, זה מרגיש שהפועל באר שבע, שוב, וכמו שאתה אומר, זה יכול להיות פתאום ניצחון אחד שיבהיר איזה ניצוץ, ייצור כן, איזה... איזשהו בדיוק. רצף, אבל בגדול זה מרגיש, uh, שוב, למתבונן מהצד שהפועל באר שבע נמצאת באיזושהי דעיכה uh, כמועדון, באופן כללי. זאת אומרת, אם הם היו חלק בלתי נפרד, מה זה, הם היו צלע מרכזית בטופ שלוש של הכדורגל הישראלי, ולפרקים גם הצלע המובילה מב <אז> איזה, איך... יש איזו ירידה, ואתה יודע שמיגל ויטור, אתה יודע, זה אחד ה... השח... השחקנים באמת הכי טובים, במיוחד בישראל, שהשחקתי איתם, והוא כל כך משמעותי לקבוצה הזאת, שהוא לא נמצא שם, אתה רואה הפועל באר שבע אחרת. נכון. ושמיגל ויטור נמצא בהפועל באר שבע, זה גם סטטיסטיקה וגם באחוזים, זה אחד השחקנים הכי משמעותיים של באר שבע, ב... בכל הזמנים בטוח. וגם הפציעה שלו מתעכבת, היו בטוחים שהפציעה הרבה הרבה יותר קטנה ויקח לו לפחות חודשיים, שלושה עד שהוא יחזור. מדברים פה על בן אדם בן 35, אה, שאני מניח כן, משך ההחלמה אל... עשוי להיות בי מורכב. בדיוק, אה, ולא ש... הביאו זר במקומו, שזה טעות. אתה לא יכול, נגיד מיגל ויטור כזה, שהיית יכול להביא שחקן פורטוגלי ששיחק ביוון היום... פאוק סלוניקי. כן, בדיוק, או כן, כן. פאוק, פאוק, פאוק. ולהביא... להביא, אתה כבר לא יכול להביא כאלה. אתה לא תצליח להביא כאלה. זה בדיוק הדוגמה לפסקה הקודמת. לתקופה כזאת אתה כבר לא תצליח להביא שחקנים ברמה הזאת, אבל כמו שאמרנו, אתה יודע, משחק פתיחה, זה אחמד. מאוד מאוד אוהב את הילד הזה, שחקן מוכשר שיצא להשאלה מבאר שבע לסכנין, נתן כמה גולים, עכשיו ארבעה שערים. Mm -hmm. חזר, נכון. שם מחנה אמונים טוב, קוז'ו קרא שזה פוטנציאל טוב, היה אמור אפילו לפתוח אתמול, נכנס מחליף, אה, בלי פוזות, צניעות טובה כמו שאני אוהב, מהרגע הראשון לחץ, נכנס, שם גול 1-0. לחץ ידיים, התקלח, חזר הביתה, שלוש, נקוד. שלוש נקודות. שלוש נקודות. הישג נהדר מבחינתו. אה, בהקשר הרחב של, של באר שבע, באמת שיחק אותה פה, שיחק אותה קוז'וק בעניין הזה, אה, בשנה שעברה הם סחבו בעצם את הצלקת הזאת, הגיבנת של השש-אחת, 1 להפסד למכבי תל אביב. זה אה, היה אה, במשחק האירופאי, עוד אה, בטרום העונה. אה, סחבו אותו תקופה ארוכה, למרות שאחרי זה גם תחת ברדה, הם יצרו לדעתי איזה רצף של 11 ניצחונות ברציפות, כן, שבורוסית, אה, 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 אבל עדיין כל הזמן ישב בראש הגיבנת של תחילת העונה. המשחק הזה שהם, שהם חטפו מול הצ'כים והודחו בעצם, ה-4-2 המטורדל הזה, הובילו 2-0, הפסידו 4-2 בהתפרקות מוחלטת בסוף, מרגיש שוב מבחינת מה שאנחנו, הווייבים ששומעים בבאר שבע, כמשחק בעל אימפקט שיכול להיות אפילו לא פחות מה, מאותו 6-1 מול מכבי תל אביב בטרנר. וזה האתגר של הפועל באר שבע, לצאת מהדבר הזה. במיוחד, היא... היא באה עכשיו עם המון המון לחץ. אתה יודע... אין מה לעשות, בסופו של דבר, שבע... כל המועדונים הגדולים, יונתן, אני עושה לך סדר בישראל, mm -hmm. הם מאוד מאוד לחוצים, ובשביל זה אתה צריך גם שחקנים שיודעים להתמודד עם לחץ. ובאר שבע עכשיו חוזרת לטרנר, אה, למשחק אה, בית, אה, והיא תצטרך לעשות הכול אה, כדי לאסוף עוד ניצחון, וכל ניצחון של באר שבע ייתן שקט וביטחון אה, גם, ל... גם למועדון עצמו, כן. אני לא יודע. והשאלה הגדולה היא, זהו, אתה יודע, הרבה מאוד אנשים גם יצא לי להסתובב בבאר שבע, אמנם באירוע שקשור, שקשור ונמצא סביב אליניב ברדה, אגב, מומלץ בחום, באחרונה יצא ספר שממש גולל את סיפור חייו של אליניב ברדה, ואפשר באמת ללמוד ולהבין משם עד כמה האיש הזה, האיש הזה משמעותי עבור באר שבע ובכלל, וכמה הוא גדול גם במה שעשה בכדורגל הבלגי. ואני תוהה עדיין, כאילו, בכל רע, אם זה לא היה ויתור מהיר מדי על אליניב ברדה ועל שירות שלו. זה גם פודקאסט שאפשר לתואר. אני הייתי עם מאליניב כמעט שנתיים בבאר שבע, הוא עשה עבודה מצוינת. גם זכינו בגביע ביחד וגם להב הבתים באירופית. אז אני חושב, בקונפרס ליג, אני חושב שיש סיטואציות גם לקבוצה וגם למועדון וגם לבעלים, אתה יודע, אלונה משקיעה... את כל הטוב, את כל הכסף שבעולם... יום ירשה... ראשון באר שבע סכנין, זאי את... אחמד פוגש את uh, קבוצת את... נעוריו את... מהשנה בידי. שעברה. את... יכבוש ולא יחגוג? אוקיי, uh... okay, תחזור, תחזור. בוא נראה, בוא נראה. תחזור לאלונה, כן. אז אני אומר, יש סיטואציות, אתה יודע, הרבה פעמים, לפעמים במועדונים, אנחנו, יש דברים שאנחנו באמת לא יודעים איזה דברים. יש כאלה שאומרים שאלונה כבר רצתה לסגור איתו חודשיים לפני. נכון. ודברים לא הסתדרו, ואליניב אמר בוא נדבר אחרי הגמר. אנחנו באמת לא יודעים מה קרה שם בזה. Uh, אני מאוד, אוהבת, את אלונה, מאוד Uh, בסופו של דבר אלונה קיבלה החלטה, uh, זה שלה, אתה יודע, בסופו של דבר תצליח, אז עשתה מהלך טוב, לא תצליח. לא תצליח, אז הדעיכה הזאת שמורגשת בהפועל באר שבע תהודהד עוד יותר, והמועדון הזה, שכמו שאמרנו, היה חלק מהטופ שלוש, ירד למחוזות של הפועל חיפה כזה נתניה. לא, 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 אני לא רואה את זה ככה. אני אומר, מה הסכנה שלהם? לא מאחל להם את זה ולא רואה את זה קורה. אני אומר מה, אתה יודע, יש לך גבולות גזרה. במצב של דעיכה אני מתמשכת. באר שבע עם הסגל הקיים. אגב, זה התחיל ככה, לראות את הפועל באר שבע מבחינתי עם אלף איש במשחק חוץ כקהל. שאלף איש להפועל חיפה, להפועל ירושלים, כן, לקבוצות אחרות, זה, לא... זה יופי של מספרים. אבל, אבל זה לא מכבי תל אביב, באשר... מכבי חיפה, ביתר ירושלים. אבל רושלים... הם היו שם. והפועל באר שבע לא במשחק פתיחת עונה, מביאה למגרש שהיא יכולה להביא כמה קהל שהיא רוצה, להביא בקושי אל, אלף, אלף, חמש מאות איש. בסטנדרטים של באר שבע זה, זה מבאס, זה מעיד שמשהו כבוי שם. זה מה שאני מסיים. יש בזה משהו. יהונתן, אני לא חולק עליך בנושא הזה. <laughs> אני מעריך הרי. את זה, אני מעריך את זה. אתה מוזמן לחלוק, <laughs> אגב, וזה <laughs> גם חשוב. <laughs> אבל בסוף באר <laughs> שבע מצליחה לנצח את המשחק הזה עמדה מול באמת משימה לא פשוטה. קריית שמונה, קבוצה שתעשה צרות. קריית <laughs> שמונה או... הפתיעה אותי אתמול, קבוצה טובה, אה, זרים טובים. אה, בדקות משמעותיות במשחק היו יותר טובים, ואני אפילו הסתכלתי על הסטטיסטיקה, בעטו יותר. אה, גם לשער וגם, אה, וגם, אה, וגם המשחק שלה... בהרבה דקות במשחק היה, היה, היה יותר טוב מבאר שבע, אבל כמו שאמרנו, כסף לא סופרים במדרגות, סופרים בתוך הבית, כי אם תספור במדרגות ייקחו לך אותו. מעניין, <laughs> מעניין, יפה. אפרופו העולות החדשות, וזו סתם נקודה שמסקרנת אותי, שתיהן כמעט באופן בלעדי, ואני לא יודע מה זה אומר, אנחנו נבחן את זה לאורך העונה, נשארות עם חוליית ההגנה של תאותם ליגה. קריית שמונה עם החמישייה, כלומר אסף צור השוער, נועם כהן ודודי טוויטו מגינים. חבשי ובן דוד. חבשי ובן, דוד. ובן, חבשי ובן דוד אמורה להשאיר אותה בליגה, אני מניח ששי ברדה, איזי שרצקי, עוד פעם טבריה הביאו ורציב את בנת. בצ'ו. טבריה הביאו את בצ'ו, אבל צירפו אליו את ואבא שכבר היה. צירפו, וכמובן המגדנים בלילטי ושי קונסטנטין. נכון. שמות כאלה מפעם לאוהד, אבל, אבל כאלו שהיו שם בסביבה של ליגת העל תקופה. וכן, והביאו את השוער, שדניאל טננבאום, שבעצם דתי שיחק, לא יודע, אולי שלושה משחקים בארבע, חמש שנים האחרונות. כן, לא שיחק, אבל טנ תשמע, יונתן, בסופו של דבר... דבר סתם על חוליות הגנה ספציפית. אני, כן. אני, אני, קבוצה שעולה מליגה לאומית לליגת על, אוטומטית היא מועמדת לירידה. נכון. קודם כל, הרבה שחקנים שעלו מליגה לאומית ולא מכירים. אני ירדתי שנה שעברה עם הפועל פתח תקווה ליגה. הקבוצה לא הייתה מוכנה לליגת על, לא מספיק טובה. זה נכון, הביאו אותי את אבי ועידן, אבל הבסיס של הקבוצה לא היה מספיק טוב כדי להיות פקטור בליגת על. ואם קריית שמונה וטבריה הסתמכו רק על שחקנים מליגה לאומית, יהיה להם קשה לשרוד, ואוטומטית, ברוב המקרים, 50% מהזאת שעולה, אחת מהם מיוחדת. זה עניין סטטיסטי. עניין סטטיסטית, אין קשה לשרוד. יהיה מעניין לראות אותם, אבל יש להם מאמנים טובים, ואני חושב שהם יכולים לשרוד. כן, אני מסכים לגמרי בעניין המאמנים. אלירן חודדה, מי שעקב אחרי ליגה לאומית בשנים האחרונות, היה יכול לראות לגמרי. שועל קרבות של הליגה השנייה, מה שנקרא. כן, זה אדם שהוא גם עם אתה יודע, בסופו של דבר זה מראה לך גם על בעלי קבוצות. היה, אתה יודע, יש לך מקרים שאתה אומר, אני מוותר על המאמן, אפרופו בני יהודה אפילו, שכאילו, עומר פרץ עשה עונה טובה, נכון? לא עלה, הוא, הוא כבר שם. אני חושב שצריך להמשיך, ואותו דבר טבריה עשו, והוא כבר היה שם אלירן חודדה, ונתנו לו עוד עונה, והוא היה שם והיה שם, ובסוף על הליגה. כשדברים על איש מקצוע טוב, אז אפשר לומר בהקשר של אלירן חודדה, שיש פה באמת שילוב של שני דברים, שמצד אחד אדם פרגמטי שיודע מה אני צריך, יודע להגיב טוב לסיטואציות, כלומר, מה אני צריך כאן ועכשיו כדי לנצח, אבל גם אדם שבא עם אג'נדה, ומנסה לשחק כדורגל, ומנסה לפתח את הקבוצות שלו גם אבל בביתר, כן, כן, כן. וגם ישב איתנו פה, איש יקר וחבר טוב שלנו, היה שותף איתנו פה גם לדרך במשך תקופה, עד שהוא יצא לקריירת הסולו שלו, ישב איתנו פה, היטיב עם אבולאפה. אני מקווה שאני לא אצא לקריירה הזאת, יונתן. אני מקווה. אתה יודע, זה תלוי בך, פותחים אני רואה את ה... כן, אני רואה את ה... זה לא פשוט, וואו. זה בריאות הנפש והגוף. לא רוצה לאמן. אני... שמע, אני רואה... כל מחזור שאני רואה יורד לי עוד 5-10 אחוז. רק רואה. רק רואה. זה... חוסן נפשי ומטאלי. ילדים, שחקנים, מחלקות ילד, נוער. יודע, כרגע לא. כרגע אני מעדיף לשבת פה איתך, את הקפה שלנו, ואתה יודע. כבוד הייתי, גדול. הייתי שם, הייתי שם הרבה זמן. לגמרי, צריך צריך להתגעגע כן. גם, זה גם אחד האלמנטים. אז נגענו במשחק הראשון, בוא נלך, נמשיך כרונולוגית ונגיע למה שהיה בבלומפילד ביום ראשון. ביתר פותחת עונה מול קריית שמונה. אז אם דיברנו על, על באר שבע בהקשר הזה של איזושהי דעיכה, שתמחה של איזושהי דעיכה מתמשכת, אז בביתר, שוב, לפחות על פי הטרום עונה, ואני האחרון שאתרגש מגביע הטוטו, אבל לפחות על פי הטרום עונה זה מרגיש שהנה פתאום קולות של ביתר שלא שמענו אולי מה העונה האיש לכם שם, עם כל ההבדלים הנדרשים, אבל עדיין, לא, מבחינת העובדה הזאת, יש אין... קבוצה חזקה שיכולה, ויש קבוצה עם פוטנציאל להגיע... בית... יש משהו בביתר שלא היה הרבה זמן, אני מריח את זה באנרגיות, אני מריח את זה בחוץ. איזה כיף להיות שחקן ביתר, יונתן. לא היית. לא הייתי, לא. <laughs> כנראה שגם לא יהיה. <laughs> אה, איזה אנרג... אבל אין... איזה כיף להיות שחקן שביתר מצליחה. <laughs> כן, ברור. אז כל הזמן אומרים לי, היית בביתר שהצליחה אז לא הרגשת את ביתר שהיא כן, פחות הצליחה. שהיא דהויה ואפרברה ופג זה אנרגיות וזה טירוף, וזה כל מקום שאתה הולך, זה... אתה יודע, הם באים לבלומפילד, 20 אלף, אתה יודע, צה, צהוב שחור. עכשיו, בביתר זה לא מעודדים רק מאחורי השער, או בביתר, 20, שבאים 20 אלף, זה 20 אלף, שמעודדים בצורה היסטרית, והיום להיות שחקן ביתר... זה כיף לקום בבוקר. אתה קם, אתה שותה קפה בבוקר, אתה אוכל ארוחת בוקר, אתה אומר, uh, כשחקן, ברור, גם, עכשיו, זה רגעים גדולים גם לאלמוג וגם ברק, ואם הם יתחילו, ימשיכו עם התנופה הזאת, זה הולך להיות עונה... אולם... ביתר כרגע נראית מרעננת עם כדורגל שמח. זה נכון שיש לה עוד בעיה בהגנה שהיא צריכה לפתור אותה, כי אם היא לא תפתור את זה במשחקים הקשים, החזקים, היא תהיה בבעיה. והיא הייתה בלי סורו, שלדעתי השחקן הכי חשוב שם, שנותן שם את הבאלנס במרכז המגרש. בעיה בהגנה. אם אתה צריך לבחור סורו או עלי מוחמד? אה, שאלה טובה, שאלה טובה. אתה רואה, כשאני אומר לך שאלה טובה, אתה לוקח זמן. נכון. נכון, לא, כי... לא עניין טקסטי, אותו מספר. שחקני... באותו כסף? כן. לא, באותו כסף אני לוקח עלי מוחמד. אוקיי. אבל אם אני צריך לבחור את האופציה מיד אחריו? עלי מוחמד. אוקיי, כן, עלי מוחמד או? לא, עלי מוחמד ב... ב... 200 אלף דולר? או סורו ב... 30? ב... 70. כן, אז זה נראה לי הדבר, זה בדיוק זה, זה כאילו איך אומרים... כן, האמת שיש שתי שחקנים ב... עלי מוחמד מאלי אקספרס, לא, לא מאלי אקספרס, באיכות הרבה יותר גבוהה. שתי שחקנים, עלי מוחמד זה הכי טוב בארץ. כן, טוב, גם נתן הצגה מכבי חיפה בשבת, שוב מול מרכז השדה, פירס אבואקל מלא כבוד, וגם יניב... לא, לא, הוא חזר, הוא היה קצת בירידה גם באירופה, גם בזה. אבל רגע, נשאר עוד שנייה על בית"ר. אנחנו יכולים לזלוג לכל מקום. קל לנו, קל סובלים, כל מי שמאזין לנו, המוח שלו בואו. התחלתי לדבר על שי ברדה, להגיד כמה אני מעריך אותו כאיש מקצוע, וגם ברחנו כבר למקומות אחרים, אז אני מתנצל, ברדה. במועד אחר נרים לך. נחזור רגע לביתר, אשדוד. אה, אה, אז אמרנו, ביתר, אה, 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 רגע, שאתה אומר פגיעה בהגנה, מה זה אומר? חסר לה? כאילו, היא הביאה שלושה בלמים חדשים בקיץ. כן, אני, אני עוד לא מצליח לאכול את הבלם הזר של ביתר. אה, בסופו של דבר, ביתר היא קבוצה לוחצת. אם נכנסים קצת ל... למאפיינים הטקטיים של ביתר, וכשאתה לוחץ רוב הזמן, ההתמודדויות של שחקני הגנה זה רוב הזמן מצבים של אחד על אחד. ואם השחקני הגנה, זה לא רק הבלמים, גם המגנים, לא יצליחו להתמודד במאבקים של אחד על אחד, וגם האמצע של ביתר הוא מאוד מאוד מוכשר, אבל זה לא אמצע שהוא אגרסיבי בצורה, אתה יודע, אפילו מכבי תל אביב ומכבי חיפה, האמצע שלהם מחלץ הרבה יותר כדורים. גם סורו וגם מיכה וגם יונה הם שחקנים ברמה מאוד מאוד גבוהה עם הכדור איכותיים, אבל הם פחות מחלצים מגבי. מדור ומיוריס, mm. אתה מבין? אז אם אתה שם את ההשוואות האלה, להסתכל על הקבוצות הגדולות שיש להן באמת, עלי מוחמד, ג'אבר ואיתן אזולאי נגיד, מבחינת עוצמות וכוח וחילוצי כדור, אז הם הרבה יותר מביתר. מבחינת איכות וכישרון, ביתר אתה תהנה מהם השנה, ואני אומר לך שזה... איזה כיף לראות אותם. הציבור, הקהל לי אינם, אני אוהד היריבה העירונית, אני אני כאוהד כדורגל ישראלי. אוהד כדורגל אנחנו צריכים לעבוד מהם, אנחנו אוהבים קבוצות כאלה. אין ספק שזה בוודאי מוסיף הרבה מאוד עניין וצבע, ותשמע, אני אגיד לך כאילו, מהנקודת מבט שלי, אם אני עכשיו יצחקי אלמוג כהן, אני אומר, תשמע, הכי טוב לי להתחיל ככה. הכי טוב לי להתחיל ככה. שלוש נקודות בכיס. והרבה מאוד סימני שאלה ומחשבות של אוקיי, איפה אני צריך להשתפר? אין פה איזה... כי בדיוק איבדו משחק שהיריבה בעשרה שחקנים, והיריבה היא לא אינטר מילן, אלא קבוצה שלא מוכנה לליגה כמעט. דקות שביתר הייתה גם לא מספיק מאורגנת באמצע, כאילו פחות שחקן אשדוד, והם עדיין מניעים כדור ועובדים דרך האמצע, ואשדוד קבוצה מוכשרת, אבל עדיין, גם שאתה בשחקן יותר, אסור לך להרגיש בנוח, וזה נראה שביתר הרבה פעמים הרגישו בנוח, וכשאתה מרגיש בנוח בכדורגל אתה הרבה פעמים נענש, למזלם לי... זה נסתיים עם ניצחון. ממש ברגע האחרון, תגיד לי משהו על אריאל הרוש. בוא נדבר עליו רגע. כן, אריאל הרוש דווקא נגד ביתר הרבה פעמים יש לו משחקים טובים. הוא, הוא לא פתח את העונה טוב, גם בגביע הטוטו ראיתי את המשחקים שלו, הוא לא היה שם מספיק. אתה יודע, אריאל הרוש, אה, עם השנים... אה... אתה יודע, עם הרבה up and downים, הוא שוער שבאמת עשה קריירה יפה, אבל uh, הוא נראה שהוא לא, לא בכושר טוב מספיק עכשיו. הוא קיבל גול שלא מתאים לו, לא מתאים לרמה הזאת, הוא, הוא אתה יודע, הוא ירד לכדור uh, לא מספיק טוב, ואתה יודע, וזה דקות קריטיות, אתה אומר דווקא עכשיו אני צריך את השוער עם, עם הניסיון, דווקא עכשיו אני צריך שהוא יביא דברים מהבית, כי הוא לקח כמה כדורים דווקא טובים לפני. הוא צריך לאסוף את עצמו, כי אם אריה אלרוש לא יהיה טוב השנה, אשדוד מועמדת אה, לירידה, אין מה לעשות. איזה סיפור קריירה... מטורלל, הבחור הזה. כן, הרבה חוסר מזל. פרוספקט מטורף של ביתר, סומן הדבר הבא, בסמל מיידי, סרט קפטן, בום צ'צ'נים, בום קריסה, מעבר קבוצות. החלטות, החלטות ודברים שאתה לא נכנס שם עד הסוף, ואתה יודע, בסופו של דבר אתה צריך להיות טוב, והרבה פעמים הוא היה פחות טוב. זה היה הכדורגל, יונתן. ביתר פוגש את טבריה במחזור הבא, אשדוד יש לה קלאסיקו. בסוף השבוע. הקלאסיקו של יונתן כהן, הקלאסיקו שלי. המשחק שלי, לדעתי, שידרתי יותר מכל משחק אחר בקריירה שלי. שאני לא אש... יודע אם זה אומר משהו על המשחק או על הקריירה שלי, אבל... אשדוד חדרה? אשדוד חדר? קריית שמונה. אשדוד קריית שמונה. Okay. וואו, זה משחק... Okay. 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 תמיד נגמר אחת-אחת, אגב. אחת-אחת זה בסדר, אתה קונה אחת-אחת עכשיו? כן, אחרי ההפסד. עוד לא שידרתי גולה, או נבדקה? וואו, הלחץ עליך ועל שליימי. הלחץ כבד, אנחנו נצא מוקדם, נעשה הכנה טובה, נוכל טוב לפני... אורז, חזה עוף. לא, לא אורז, חזה עוף, שומן כבש, משהו מטוגן, טוב. אוקיי. לא תירדמו בשידור, שומן כבש. עדיף לפעמים להירדם, יש מצבים שאתה אומר, רגע, זה יכול אולי להאיץ לי חלק מהמשחק. קריית שמונה מעניין לראות אותה, וגם אשדוד, אשדוד, אבל יאללה, התקדמנו מאשדוד ומקריית שמונה ומביתר ואנחנו עכשיו עם הפנים למשחק הכי מלהיב שהיה בסוף שבוע הזה, אולי אפילו הכי מפתיע, גם ברמת התוצאה, בטח מבחינת שטף השערים. ריינה, מנצחת את מכבי נתניה, כאילו ברמת הכותרת של המשחק הזה, ריינה מעבירה, כאילו מה שקרה, באה ומעבירה מסר לליגה חברים, א', ההבלכה שלנו בשנה שעברה לא הייתה מקרית, זו לא הייתה הבלכה אלא משהו מתמשך, ובואו אל תמהרו להרים נתניה, אנחנו שם. אנחנו שם. ריינה עשו מה שדיברנו, השאירו את רוב הזרים, כמובן, עיצבו, המשיכו עם ההגנה, ושרון מימרי... המשיכו עם ההגנה, זה הסיפור, הביגוע המטורף שלהם כעולה חדשה, זאת אומרת, גד עמוס אומנה הגיע בעונה השנייה, וזה גד עמוס, זה לוביסלביץ' הבלם, ולצידו סמביניה, השלישייה הזאת. על פניו מגינים כאילו פחות איכותיים, אבל השלישייה הזאת... חרוצים, נחושים, רעבים להצלחה. תוסיף לזה שהוא קצת שינה, אתה יודע, הוא שיחק עם חדידה בעשר, נכון, עם שוקרני ו... אני אגיד לך. רגע, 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 אני אגיד לך, שוקרני שיחק באמצע. והפועל תל אביב ירד ליגה בשנה שעברה, שהיה בקזחסטן. נו, מסכנין. גנאים. בדיוק. שוקרני וגנאים בשתי האחוריים. שיחק עם סיאדה... אנחנו יודעים הכל, באמת. סיאדה בורפרחי בצד שמאל. כן. ושיחק עם uh, ש שקר בימין וחלוץ אבו גאנם. שנה שעברה הוא שיחק יותר 4-4-2, במשחק הזה הוא שיחק 4-5-1, ושרון מימר ממש... ממשיך להצליח. אתה יודע, הוא אימן אותי בביתר, ואני באמת מעריך את האיש מקצוע הזה. הוא מאוד יסודי, הוא מאוד מוכן, הוא מכיר את הליגה, אספות וידאו, אה, השחקנים באים מוכנים. אני יכול להגיד לך שהוא הייתי בביתר, נהניתי ממנו כן. מכל רגע. ו... Uh, אני אומר לך ששרון מימר uh, ימשיך ככה, הוא יגיע למועדון גדול ויצליח במועדון גדול. ואני רוצה להתעכב על סיאדה בו פרחי, ילד בן 18, שבא ממכבי תל אביב בהשאלה, משחק ראשון, נותן צמד. Uh, בוא, איזה, רגע, איזה, רגע, איזה רגעים אלה? איזה רגעים אלה? במכבי תל אביב שילה שחקן ברמה yeah. מאוד מאוד גבוהה. כמובן גאנם ושאקר והחלק הקדמי שלהם. Uh, ריינה פה כדי להישאר ותהיה קבוצה חזקה גם השנה. כן, אין, אין, אין ספק בכלל, כי אה, כמו שאתה אומר, הם גם הצליחו לשמור, ולצד העובדה שהם אה, הצליחו לשמר, הם גם אה, ייצרו, ייצרו פה עומק. זה, זה, זה הדבר המשמעותי. חסרו שני שחקנים, גם בהתקפה את הנטי שהגיע מאשדוד. אני לא סגור עליו עד הסוף, אבל הוא לא נתן את הגולים שלו, זה שחקן שיכול להועיל בליגה. בטח יותר טוב מההונגרי שהיה שם בשנה שעברה, שלא עשה הרבה... הוא לא היה חלוץ טוב, שנה לפני הוא השאיר אותם בליגה. הוא השאיר אותם בליגה, עם שישה גולים בפנדלים, אבל בסדר, בסדר, זה גם משהו, גם את זה צריך לדעת לעשות. ומוחמד אוסמן היה חסר, מאוד משמעותי באמצע. גנאים שוקרני, אני רוצה רק לנצל את ההזדמנות פה לשיר שיר הלל לגיא חדידה. שחקן אהוב במיוחד, אהוב במיוחד, במידה רבה גם די אנדר רייטד. אתמול הוא גם בישל, הוא כדורגלן, הוא כדורג ממש. חוטי, שמאלי, קלאסי, נעים לעין. תמיד יש לו בעיה אחת, הוא... הוא לא אוהב שאני אומר את זה, אבל יש לו בעיה שהוא פציע, אז כדורגלנים <אז> לא אוהבים שאומרים את זה עליהם, כי הוא לא מצליח לייצר את ה-30 פלוס הופעות בעונה. זה מש... ותמיד... אז, אז זה מה שמשאיר אותך במקומות פחות גדולים. כן. בסופו של דבר, הכדורגלנים הטובים והחזקים והאמיתיים... בשביל להישאר בטופ ובמקומות הגבוהים, אתה צריך להיות כל הזמן זמין למועדון. ברגע שאתה מתחיל להיות פציע, אין מה לעשות, אתה זז הצידה. הוא מחלץ כדורים, הוא מוסר כל המסירות המתוחכמות האלה, הוא יודע לסיים מול השער, הוא יודע בנייחים למרות שהוא לא גבוה לתת בראש. והוא בעיקר חזר אלינו משדה קרב לשדה קרב. הבן אדם היה בטורקיה כשנהיה בלאגן, עבר לאוקראינה. גיא, חדיד או... מיר... או... גיא, חדידה, גיא, גיא חדידה. גיא חדידה. גיא חדידה. גיא חדידה או גדי קניו קניו קכשיו אם אתה לוקח ששתיהם <עניין> <עניין> אני חולה על גידי קניוק, אבל לא, גיא חדידה ב ללא היסוס בכלל. ששתיהם בפריים אתה לוקח את גיא חדידה? בפריים, תמיד. גיא חדידה אנדרטד, תזכור ממך. אני לוקח את גידי קניוק. גידי קניוק נהדר, רגל שמאל. כתבו רגליים. בסדר, אנחנו... בסדר. אנחנו אסור לנו... לא, אנחנו מוטב, מוטב לא להסכים. סדר. אבל חדידה זה... אני קראתי לו בעבר איתי אנגל של הכדורגל הישראלי, זאת אומרת, זה היה נוסע לטייל בכל אזורי הקרבות. זאת אומרת, היה ממלחמה למלחמה. איך שהתחילה המלחמה בארץ? הוא חזר לארץ, כן, זה ענק, כן. הוא חיכה למלחמה כדי לחזור. בדיוק, אבל באמת שחקן שאין לתאר, באמת עונג לראות אותו בפריחה הנוכחית שלו, והבופרכי הזה של מכבי, מי שראה טרום עונה של מכבי תל אביב בשנים האחרונות, מי שראה ליגה לאומית בשנה שעברה עם כפר קאסם, זה שחקן מאוד מאוד מעניין. ילד מגוון, סייד אבו פרכי. נכון. הוא חוסך גם בשמאל, גם בימין, גם מאחורי החלוץ וגם חלוץ. וכרוח. וכרוח, ומכבי תל אביב ואומר לך שזה יכול להיות אקס פקטור לריינה השנה. מעניין מאוד מאוד. מכבי נתניה, יש סיבה להיכנס ללחץ? בטח, מה זאת אומרת? כן? ארבעה שערים? נגד ריינה? עם כל אהבה לריינה? לא במכבי חיפה, מכבי תל אביב באר שבע? נתניה, כן, יש להם... נתניה עשו קיץ. יש להם עכשיו משחק שני, לצאת לפגת נבחרת. יש להם מכבי חיפה עכשיו. זה משחק מאוד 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 משמעותי. כשמסתכל הצופה, המאזין האובייקטיבי, על הסגלים של הקבוצות, אז הוא רואה את מכבי נתניה, אומר, תשמע, בואנה. זו קבוצה שאולי עשתה את הקיץ הכי טוב בליגה. אז מצד אחד היא מאבדת את איתן אזולאי. אבל אחרי עונה באמת שחורה משחור ופחות מוצלחת, היא מצרפת את... מרגס, מאור לוי. כן, מביאה את השחקנים כמעט מביאה... הכי חיים בשוק, נגיד מאור לוי היה אחד השחקנים הכי טובים בליגה שנה שעברה. כן. וארגס אחד הזרים הכי טובים גם בליגה. אבל אתה יודע, גם להפקיע שלושה שערים אה, במשחק חוץ, זה מדהים. זה, יש פה בעיה, כנראה ההגנה לא תפקדה, ראיתי את הגולים ואת המשחק, גולים מאוד מאוד קלים, מרקו יצטרך אה, לתת את הדין, וזה מראה לך שבגביע טוטו הגיעו לחצי גמר ועשו הצגות ומשחקים טובים. לא, טוב, לא אינדיקציה לכלום. לא אינדיקציה, ואתה מגיע ומפסיד מחז יעשו חושבים, ומשחק קשה מאוד, מכבי חיפה בבית. מכבי חיפה, ואחרי פגרת לנבחרת הם יוצאים לטדי מול ביתר. וואו, לא, וואו, יכול להיות... מבחינת נתניה. סחרור לא נורמלי. לחלוטין, ושוב אנחנו מדברים על מועדון שבאופן עקבי כבר, לדעתי, שנה שלישית זה הולך להיות. לא הולך להיות, סליחה, אנחנו לא מאכלים את זה למרקו, אבל בשנתיים האחרונות... שלוש שנים אחרונות, למה? אטפלד, אה, בני לעם, קוז'וק, שלוש שנים אחרונות פותחים עונה רע ומחליפים מאמן אה, עד המחזור העשירי. אה, זה עובד, עובד בשביל מרקו ב... שהתייצבו, מרקו גם מימן אותי במכבי חיפה, איש מקצוע טוב, אה, מאמין בו. אפרופו מכבי חיפה, הכי אה, נוח שיכול להיות בסופו של דבר, עשו את זה לעצמם. אה, במשחק שאתה יודע, בלי ציפיות, בלי שאיפות יוצאות דופן, רק להשיג את הנקודות. דינדה, דינדה. אתה מכיר את דינדה? יאללה. איזה גולר, איזה קרץ. אתה ממש, כן, אני, שמעתי אותך מדבר עליו בשער אני, השבת. בדיוק, אתה יודע, מכבי חיפה בדיוק, תראה מה זה מומנטום של שנייה, לא מחצית טובה, נראה שהם לא מצליחים למצוא את השטחים. טבריה עומדת טוב וגם יוצאת לאיזה מתפרצות מעברים קטנים כאלה. ומצב, אתה יודע, מצב שמכניסים כדור לתוך הרחבה, איתן אזולאי, דיפלקשן, דין דוד נמצא בכל מקום. הוא עושה 1-0, פותח את המשחק והשאר היסטוריה. ובאמת, דין דוד זה סוג של תופעה, של חלוץ ש... אתה יודע, במכבי חיפה הוא מקבל את ההערכה והכול, אבל אני חושב שבציבור הישראלי הוא לא מקבל מספיק את ההערכה, כי באמת, הוא נותן כל הזמן גולים. הוא מסוכן, קשה מאוד לשמור אותו. התנועות שלו הן באמת... כשאתה מדבר על הציבור הזה, אני אדייק... אתה חולק עליי? לא, בכלל לא, אני אדייק. אני להפך, אני ממעריצי דין דוד, כי שוב, כאדם שרואה את מ"ס אשדוד יותר מאשר את ילדיו במהלך העונה הסדירה, דין דוד הוא מה שנקרא ילד שאני מרגיש שגידלתי אותו. כל החבר'ה האלה היו בניי. הם לא חשים כך כלפיי. אוקיי, בסדר, מהצד שלך לפחות. זה חד-כיווני, חד-כיווני. דין דוד היה סופר טאלנט שהיה לי ברור מה הוא שווה. בהקשר שלו, וזה ביאסתי, בטח בהקשר של נגיד אלון חזן כזה, סליחה שאני בורח לשם, אשדודי, יודע מה יש לו ביד, נכון. לא השתמש בכלל בדין דוד בכל הקמפיין של הנבחרת האחרון, עכשיו דין דוד בחטא שלו למעלה כבר איזה ש... כן. שנתיים, שנתיים ראית פלוס. וגם גם באירופה, גם ליגת אלופים, כן, הוא נמצא כן, שם, בדיוק. הוא נמצא שם, זה לא שאתה אומר רק בליגה הישראלית, נכון. בגולים באירופה. נכון. אני חושב ש... איבדנו אותו איפשהו שהוא בנבחרת, היה יכול להיות חלק בטוח וגם היה תקופה שערן שהוא באמת... סבבה, אבל היה גם לפני ערן. אז זה מה שאני אומר. היה גם לצד ערן. אז בדיוק. והיה גם את הקמפיין שכולם היו פצועים, לא היה מנור, לא היה עבדה, לא היה אף אחד. שחק איתו. שחק איתו, אז אני חושב ש... כאילו רק טייב הריבו היה האופציה האחרונה. תראה מה זה עוד דין דויד שהוא כאילו... אתה רואה את הדמות שלו, את האופי שלו, מאוד מאוד צנוע, כל הזמן כאילו כמו איזה סגור כזה, ובמגרש הוא, פ... הוא חיית פרא, שכיף לראות אותו, וגם השנה, אתה יודע, זה שחקן של 15-20 גולים, שיהיה בריא, טפו טפו טפו, ואתה יודע ש... עם מי נוח לו יותר, עם דיה או עם פיירו עם שניהם, איך זה... <ע> <ע> בדיוק, זו שאלה שגם אני רציתי לשאול אותו בשידור, עם מה יותר נוח לו, לשחק 5-3-2 כחלוץ עם פיירו, או את ה-4-3-3 עם כנפיים, שכרגע מכבי חיפה מתקשה עם הכנפיים, בגלל זה ברק בכר משחק עם שלושה בלמים ו... ופחות עם כנפיים. אה, אני חושב שלשחק עם פיורו זה, זה פשוט תענוג, כי הוא באמת, הוא מסיבי והוא נמצא שם בשבילך, לא תמיד נותן גולים, ואני אומר לך שדין מאוד מאוד אוהב לשחק עם פיורו, ודיה סבא, אתה יודע, דיה סבא אולי מהשחקנים הטובים בישראל, שהוא בכושר והוא בזון, אי אפשר לעצור אותו. ו... טוב למכבי חיפה שהוא חזר לעניינים, וגם כן, נראה שהקהל לא נרגע, ו... ו... ומכבי חיפה, אתה יודע, עשו את העבודה, אבל אני אומר לך, קבל עם ועדה, מכבי חיפה שם. לא תביא רכש. לא תצליח לרוץ עד הסוף. מה זאת אומרת? זרים... רכש, זרים רכש טובים. זה זרים, רכש, רכש זה זרים, אתה uh, יודע, יש לי חברים, קולמן אומרים לי, שכר תפסיק עם השוברי שוויון. אז כן, שוברי שוויון, אני הרבה פעמים אומר שוברי שוויון. כן, לא, אז לא. אז שוברי יש, שוויון יש, זה שחקנים... יש בכלל מטבעות לשון כאלה, שגם, אני, אני מודה שהייתי כמוך אבל חדלתי להאמין בזה, אז... גם, גם שחקן של מספרים. אין דבר כזה בסוף, ושוברי שוויון, אתה צריך אנשים שיתאימו לתוך הקבוצה שלהם. כן, אבל יתאימו, אבל אתה יודע ששחקנים מסוימים, אתה יודע שדין דוד הוא בשנה מסוימת סביב מספר גולים, ואתה יודע שזה אבי, זה לא מילה, אבי בחוזה זה 20 גולים פלוס, ויש לך שחקנים כמו אצילי, אצילי, שרי, שחקנים שבאמת הם כל כך משמעותיים. אצילי לא היה כזה גדול עד שהוא הגיע למכבי חיפה. למה? לא מבחינת כישרון, מבחינת ההתפוצצות של המספרים. לא, אבל גם במכבי תל אביב, שחקן של 10-12 גולים, לא, ומכבי חיפה זה הגיע ל-20 פלוס, עצמו. אז אתה צריך להביא שחקנים שנותנים גולים, כי בסופו של דבר יש עוגה, ומישהו צריך לחלק את העוגה okay. הזאת. Okay. מכבי זה... חיפה חסרה לעומת מכבי תל אביב, אתה אומר את זה בצורה חדשני. כן, וגם מכבי תל אביב עדיין חסרה. כן. כן אבל מכבי תל אביב יותר שלמה כרגע. מכבי תל אביב הייתה אמורה לפתוח את העונה מול הפועל ירושלים, המשחק הזה נדחה בדרבי בין זיו אריה למועדון נעוריו. ודאי שעוד נעסוק בו בהמשך. מכבי תל אביב מקביל בהכנות שלה באירופה, בעצם עלתה לשלב הבתים בליגה האירופית, זו הצלחה כבירה. תולדה של הגרלה, תולדה של שני כרטיסים אדומים עושים את העבודה, uh, מאמן שלהם uh, מאוד מאוד מזכיר את רובי קין ב, ב, בסגנון, ככה זה נראה לי, ב-4-3-3, שחקנים על הקו, דריבלים אחד על אחד, אמצע, uh, נתן לסיסו כל שחק במקום יוריס, אבל uh, מכבי תקום ותיפול על השלישייה באמצע, יוריס, גבי ודור, כמובן uh, יהיה מאוד מעניין לראות את השילוב של ערן, אתה יודע, ערן פתאום צריך לפתוח עונה כשחקן ספסל. וערן הוא רגיל להיות הברומטר, המלך, אתה יודע שזה, אני אומר לך ש... הוא יודע נגיד שבאירופה אני, הוא לא פותח? אני יודע שערן, אתה יודע, חייתי איתו, שיחקתי איתו, אני חבר שלו. אתה יודע, להיות, אני אומר, אני מסתכל על זה מבצ, מבחוץ. להיות שחקן השנה, מלך שערים, אלוף, אלוף המדינה, ולהתחיל עונה שבא מאמן זר ואומר לך, שומע... <אנת> אני החלטתי את המתחיל בספסל, זו סיטואציה מאוד קשה, זה, זה לא אפילו אחד כמוני שבשנים האחרונות אני יודע שאני... הבנת שאתה... הבנתי שאני הרבה פעמים צריך לעלות מהספסל הזה. הוא רגיל להיות המלך, הברומטר, הכוכב של הקבוצה. הוא לא מבין קבוצה. אבל שעד הזמן עושה את שלו בגיל 30 <אנת> ו... תגיד, עכשיו אני אעשה איתך סתם... אתה עכשיו עשית תוכנית נדירה. נו. No. הייתה היית לך תוכנית נדירה, רייטינג. אבל זה בדיוק... הרגע, רגע, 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 מפוצצת ברייטינג, היא טובה. הבאת הצלחה, ובאמת חברים אחרים, אחר כך שומע, אתה כבר מבוגר, אחי, בוא, אני שם אותך ב... אבל זה ב... אצלכם בכדורגל, זה הכללים, כן, אצלנו אבל עדיין לא. אה, אבל זה, מה זה כללים? זה בדיוק מה שדיברנו עליו בתחילת כן, הזו, שאתם אבל המקצוע היחיד בעולם אבל שיש שישהו שלב, שהשעון מתהפך. אז אני לא הבאתי את התפוקה. אז איתי, תודה רבה, תמשיך למקום אחר. אבל ערן מביא את התפוקה, וערן נותן גולים, הוא נותן 20 גולים, עקבוצה, הוא שחקן עונה. אז אני אומר לך שזו סיטואציה מאוד מאוד קשה לשחקן... אבל בשחקן. אני מניח, מניח שהיא באה הכל בהידברות. הכל בהידברות, אתה יודע מה זה ספורטאי, הכל no. בהידברות, אבל הנפש, הנפש היא לא רגילה. אני אומר לך שאני מכיר את ערן, לא דיברתי איתו הרבה על הסיטואציה הזאת, הוא חי לא פשוט, הוא חי, הוא חי, אתה יודע, הוא, הוא יעשה את הכל, הוא מקצוען, הוא ב-20 דקות יעשה את הכל, לא יהיה לו קל עם זה אני אומר חש, אני 에... לא מאמין, אני רוצה לשמור עליך על השלבים המתקדמים, שתהיה לי בריא, שתהיה תשמ... לי קשה. איך אמר לי חבר, אל תשמור עליי ואל תעשה לי טובות. <laughs> <laughs> אני אשמור על עצמי. וזה כדורגל, לא יהיה קל לערן, כשאתה מלך ואתה בנקר כל החיים והכל סביבך, להגיד לך, בואו נשים אותך בצד, אתה יכול להראות ובאמת לעשות את המקסימום, בסופו של דבר, לא יהיה קל לערן, הוא צריך אורך רוח, נשימות ארוכות. נשימות ארוכות, ערן, נשימות ארוכות. יהיה מעניין. בליגה שחקן הרכב באירופה. מי החליט דבר כזה? לא יודע, אולי זה התיאום, אולי יש דבר כזה. אין תיאום. אין תיאום כזה? אוקיי. בוא נראה, בוא נראה. אתה יודע, אני אומר, לא פשוט. בגלל זה אמרתי לך, אחד כמוני, שחקנים שסיימו והכל, זה בסדר, ואתה זה. אחד שהיה שחקן העונה, מלך שערים. זה לא פשוט בשבילו לנשום אוויר, אנשים צריכים להבין את זה. זה מסתכלים בחוץ ואומרים, הכל בסדר. לא הכל בסדר, זה לא קל. אתם צריכים להבין שאתה מלך. של המועדון, שהכל סביבך, וביום בהיר, אומרים לך, שומע? זה לא תגיד לי, התחיל את העונה והכל ישר, אתה יודע, כמה משחקים, הוא פחות טוב, אומרים לו, בוא. הגיע דור תורג'מן מהנבחרת הצעירה, אמרו לערן, בוא רגע, בוא רגע. אתה יודע, זה איסורים לא פשוטים, והוא יצטרך להתמודד עם זה. אני פה בשביל להביא לך את החוויה הזאת. כן, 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 לא, לא, מדהים, אני יושב פה ומוקסם ולמד. בסדר, גם הקהל צריך להבין את זה, זה לא קל, ולא תחשבו שזה נעים. אבל ערן הוא מקצוען, הוא ספורטאי, ואולי אחד הגדולים, אם לא הכי גדול שהיה פה. והשאלה, באמת, איך, איך מתמודדים? אז איך מכילים את הדבר הזה? אתה אומר, אין נשימה, איך אתה הופך את עצמך למי שמשלים עם הדבר הזה, וכשמעלים אותך, וכשאתה, לא יודע, פותח בהרכב כבר, מתי שזה לא יהיה, בטח במחזור הראשון של מכבי תל אביב בליגה, כלומר, אולי כבר בסוף השבוע הקרוב, אה, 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 אתה עולה, אתה עולה, כאילו, שום דבר לא מטריד, ובא... אתה, בדיוק, אתה, אתה, אתה צריך uh, לעלות uh, בטירוף ולדעת ש... אתה יודע, זה מאוד מאוד קשה, ערן כל כך uh, משמעותי וכל כך דומיננטי, שהוא בגביע הטוטו הוא רוצה לשחק, ובמשחק אימון הוא רוצה לשחק, הוא כל הזמן רוצה להיות חלק מהמשחק עצמו, אם הוא יושב בחוץ, יש לו קוצים, אתה יודע, יש לו... יש כאלה, אתה יודע, אני לפעמים אמרתי, תן לי חצי שעה בסוף, הגוף שלי עוד לא בזה, והוא באמת כל הזמן רוצה לשחק. יהיה מאוד מאוד מעניין לראות אותו, וערן זה אחד שהוא חשוב לו מאוד כל הזמן להיות בזון. משחקים, הוא לא אחד שאוהב לצאת להיכנס, לצאת להיכנס. הגוף שלו הוא יותר ממשחק למשחק, פחות מאימון לאימון, אבל ערן הוא מקצוען. יהיה מעניין לראות אתה יודע, אני גם מחכה לראות את זה, יהיה מאוד מעניין לראות אותו במשחקים. זה יקרה בקרוב, זה כמובן מעניין מאוד לראות. מכבי תל אביב, בעניינים שלה. עוד משח מכבי פתח תקווה עם פתיחה רעה מאוד של העונה, הפעם פה דברים הלכו קצת נגדה עם הרחקה מוקדמת ומשחק שהשתבש לה מההתחלה מול בני סכנין שמצידה זה פשוט פלא המועדון הזה, בטח גם תחת דראפיץ', לא משנה מה תביא לו איזה שחקנים, הוא יצליח לייצר איזשהו תלכיד שיעמוד בצורה הגיונית, שיקשה עליך את החיים, שידע להיות אפקטיבי, סוג של המשך מאוד מאוד משמעותי של סכנין מהעונה שעברה, כשלדעתי המשך שהקבוצה נחלשה, כאילו מבחינת מה אתם אוהבים לקרוא לזה איכות אצלכם בכדורגל, מבחינה איכותית סכנין נחלשה ברמות שאין לתאר. תראה מה, תראה קודם כל אני חושב שהשילוב, סליחה שאני עוצר, לא, אתה אני... לפעמים אני עוצר אותך כי יש לי איזה משהו להגיד. שוט, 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 שוט. אז אני חושב שהשילוב בין קיאל לדראפיץ' הוא באמת עושה דברים טובים לסכנין. קיאל מביא שקט למערכת שלא היה בסכנין הרבה זמן. קיאל מביא ניסיון מהמקומות שהוא מביא, היה באים. הוא מביא דבר אחד שלא מוסף, היה רגע. הוא, נוט, הוא מנטרל את הרעשים ו... מסלובו, וסלובו סוף עובד סוף, מקצועית. סוף סוף יש מישהו בהנהלה של סכנין שבא מתוך הכדורגל, ולא עסקנות, ולא אה, עסקנות. אני אומר לך שברם ברם, מה... ברם לא? עושה שם עבודה נהדרת, בטח. וכיף לראות את השילוב ביניהם, וכיף לראות את זה שברם נותן לו את העבודה בדשא, ומאחורי הקלעים ברם זה שסוגר עם שחקנים ומחליט. מי יהיה בסכנין ומי לא יהיה בסכנין, וסלובו בא לדשא ועושה את העבודה שלו, ולראות שם את השילוב, זה יוצא מן הכלל, וזה מראה לך שיש שקט במועדון, כמו סכנין, ובהרבה מקומות, אז המאמן יכול לעבוד בשקט, השחקנים יש להם ביטחון, אין עליהם לחץ, ויש תוצאות. אני רוצה להגיד כזה דבר. יכול להגיד לך שסלובו ושי, אה, אה, היה ביניהם שילוב מצוין במהלך... בשעתו. מראה, כן. בשעת. אז, וזה, באמת, וזה באמת נקודה מעניינת, גם בהקשר של ברדה וגם בהקשר של סלובו, הם טים פלייר, הם אנשים עם ביטחון עצמי מקצועי מאוד מאוד גבוה. כזה, יש הרבה מאוד אנשי מקצוע, אני לא צריך להגיד לך, אתה ודאי נתקלת בלא מעט כאלו בדרך, שבשל חוסר הביטחון שלהם הם נורא נורא סוליסטיים, והכל לבד ורק עם עצמם. שלא נזכיר את שמם. חלקם ראינו בעתיד הלא רחוק, בעבר הלא רחוק, אבל כן, יש רבים כאלה. ולהפך הגדולה של, של, של איש מקצוע, בכלל של אדם בחיים, זה להיות כל כך בטוח בעצמך שאתה יכול אה, לתת לדשא לצמוח סביבך ולתת לאנשים לזרוח סביבך. אפרופו ברק בכר, הוא, הוא, הוא... איש של צוותים לגמרי. איש של צוותים, ואני באמת חושב ככה שהיום בכדורגל, פגוורדיאול, פג, פג המאסטרו, הכי גדול, הוא באמת, יש לו צוותים גדולים, והיום אתה מבין, אתה לא יכול להצליח לבד, ויש לך עוזרי מאמנים ואנליסטים, ומאמן כושר, ומנטליסט. ו ו וצוות רפואי שהם חלק מהמעטפת. נכון. ואם אתה לא תיתן להם את הביטחון ואת השקט, אתה לא יכול להצליח בסופו של עכשיו, דבר. עכשיו, כשאנחנו מדברים על, על סכנין נחלשה, סכנין נחלשה אה, בקטע שנגיד, לצורך העניין, מכבי נתניה עברה את אותו תהליך שסכנין עבר, עברה בקיץ הזה, מכבי נתניה עברה בשנה שעברה, ובעצם קרסה. מה זה התהליך שאנחנו מדברים עליו? זה לא שאתה מאבד את כל השדרה המרכזית שלך. ומכבי נתניה, לצורך העניין, איבדה את, אה, את האומאסי שהיה משמעותי, איבד איבדה את כל השחקנים המרכזיים שלה. סכנין אותו דבר בקיץ הזה, איבדה את חוגי ואחמד שהיו שני המוצאים לפועל היקרים בחלק הקדמי שלה. איבדה, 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 איבדה את טאג'י uh, שהיה המלך של מרכז המגרש שלה נתנא ואיבדה את חסן חילו. זאת אומרת, זה ארבעה שחקנים. שהיו הסדרה הכי משמעותית, כאילו הליבה של בני סכנין בחוץ, ואתה יודע, מתחילה העונה וממשיך. עכשיו, עוד צפויים להם ימים קשים, אני אה, אה, סתם נגיד כמועדון וכסגל, נראה לי שריינה במקום, אפרופו אם אנחנו פה הולכים על, על, על העניין הזה של הבכורה של החברה הערבית של המזרד. הייתי פה בעידוד שראינו את המשחק, פתאום ריינה הובילו ארבע, אז לא רוצה לה, להגיד את שמו כדי no? זה, מהערוץ, okay. איש חשוב בערוץ אומר לי... תרשום, ריינה זוכה באליפות. באליפות? באליפות, מה תקשיב. הלכת רחוק, הלכת... רגע, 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 רגע. אבל כן. מצד שני, מכבי פתח תקווה מקבלת לפנים את, ה, את הנחיתה הרכה, או הנחיתה הלא-רכה, את הנחיתה המורכבת אחרי האופוריה של השחייה בגביע, אל, אל מול הקושי הזה של להביא זרים, עם חילופי מאמנים שנכפו עליה, היא האמינה שקוז'וק ימשיך. שנתנו אה, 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 גול אחד כל, כל המשחקים שלהם עד עכשיו, מכבי פתח תקווה. גול, גול אחד בכל המשחקים, שער אה, מצמק. לירן חזה נגד, נגד ביתר. נגד ביתר, שער מצמק, אה, לא מצליחים לא לתת גול. לא מצליחים אה, לתת גול. אה, אבל עשו ב... רכש טוב עכשיו, קח בחשבון. גולא� Uh, כן, הם, uh, הם יכולים להיות השנה uh, להתייצב, יש להם קש בעיה קשה בהגנה, קשה מאוד. Uh, הם צריכים להביא, אני חושב, uh, עוד איזה בלם מרכז שדה, לידר. Uh, כן, זו קבוצה מאוד מאוד צעירה. הרבה שחקנים צעירים, עד שהגיעו גולסה ועדן שמיר. Uh, היה, יר, היה עידן, יש את עידן ורד, נכון, וירדן כהן uh, שהוא 27, yeah. וכל השאר, 21-22, וכן, גם עזבו אותם, אתה יודע, שחקנים uh, טובים ומשמעותיים, טוקלומטי. מאור לוי, כמובן, לוי. אחרונה אדירה. Uh, אז זה מאוד מאוד משמעותי, אנחנו כמובן נמשיך, uh, נמשיך uh, לעקוב אחריהם uh, בהמשך. Uh, אחד הדברים שאנחנו אוהבים לעשות פה... אפרופו אה... גולסה. נו, נו. כן. תמשיך, נגיעה. תן לי, תן לי. אחרי שמונה שנים במכבי תל אביב, אתה יודע, זה אחד השחקנים באמת הכי... לא לשחק הרבה, צריך כן, להגיד את זה גם. כן, אתה יודע, היו לו, היו לו תקופות. אני יכול להגיד לך שבתקופה שלי הוא שיחק... יונתן, אתה לא יודע איזה שחקן זה. אני יכול להגיד לך במילים. זה, זה... אתה מכיר את זה שאתה עולה בטור 11 על 11 ואתה מסתכל מי מאחוריך? Mm -hmm. תמיד כשהייתי הוא מסתכל עליו שהוא מאחוריי, היה לי איזה רוגע נפשי כזה. אייל גולסה, שהוא בפריים, בזון שלו, הוא מה... מהקשרים הכי טובים שידע הכדורגל הישראלי, ואני לא מגזים איתך. הופה. זה, כן, תחתוך את זה. תחתוך את זה. תחתוך את זה. אבל כן, אבל כן, אני אעמיק את זה. הפציעות, הרבה פעמים זה לא לאורך זמן, והוא לא שומר על יציבות. אבל כשהוא משחק, תמיד אמרנו, הוא יכול לשחק 15-16 משחקים בעונה, והוא, אתה יודע שהיה לנו משחק, אפרופו מכבי תל אביב, מכבי חיפה 4-3 המפורסם. באמת, כל אחד נתן את הזה שלו, זה נתן גול, יונתן ריקן, ו... וגם, אבל אפרופו, אני חושב שהכי טוב שהיה על המגרש, שלא מדברים על זה, זה היה על גולס. אני שיחקתי במשחק הזה, אני בשלתי את הראשון, אתה מכיר <laughs> את אלה שדוחפים את עצמם? אני בשלתי לריקן את הראשון, בטח, אבל אני חושב שגולאסה היה על כן. המגרש פנומן. הוא רקד, וזה משחקים שלפעמים, אתה זוכר את הגדולים, יונתן נתן גול את הארבע, שלוש, mm ווינר -hmm. של החיים, זה נקרא ווינר שוט בכדורסל, אבל גולסה נתן שם משחק לפנתיאון, ואני אומר שגולסה, ברחוב הספורטיבי שקוראים להג הוא אחד השחקנים הכי טובים, שהם בזון, שאני שחקתי איתם. אבל אתה הולך איתי חמש, שש שנים אחורה, שאלה, שאלה מה המצב היום, ומה המצב היום אחרי שנים של, של הקפאה. כן, במיוחד בשנתיים האחרונות. יש, יש מחיר. יש מחיר להיות במכבי תל אביב, על כל המשתמע והטוב שבזה, יש לזה גם מחירים, והמחיר הוא שאתה יוצא לשוק כש... וגם קבלת החלטות, אתה יודע, <קבע> לפעמים בתחילת שוק אתה יש לך הצעות מסוימות. סליחה? יש לך הצעות מסוימות, ואתה טיפה מושך, ואתה מחכה ומחכה, ודברים נסגרים, ואז בסופו של דבר אתה... טוב, זה אנחנו מדברים על התקופה של עכשיו, שהוא בעצם שחקן חופשי. כן, אבל עדיין, אתה אחרי שמונה שנים במכבי תל אביב, הנחיתה שלך אמורה להיות, אתה יודע, אני מאוד מעריך ומכבד את מכבי פתח תקווה, אבל אחרי מכבי תל אביב, אתה לפעמים אומר, אתה יודע, ביתר, באר שבע. בנקודת מבט הזה, כן. גם בשכר. ‫-כאילו מועדון לדרג ב' כזה. כן, כן. עם, עם, עם קהל יותר גדול, אז אתה הולך לשם, וגם נתניה, אתה יודע שזה ליד הבית ודברים וזה, ודברים פתאום נסגרים. ואלה חי, חיינו. אז אם אנחנו מדברים ככה, טוב, רציתי ללכת למקום אחר, אבל אם כבר, כבר פתחת את העניין הזה סביב גולסה, אז בוא נפתח אותו סביב שחקן שבאופן אישי מעניין אותי, וגם הזכרת אותו הרגע, את יונתן כהן. אה... שנמצא בסוג של מלכודת דבש בעצם, כן. חוזה מפואר במכבי תל-אביב, חוזה שלא יכול לקבל בשום מקום אחר, לפחות בעת הזאת, אה, עד סוף העונה. כן, זה, זה, זה סיפור, זה סיפור. אתה יודע שדיברתי איתו עם יונתן. אתה יודע, יש לך בחיים תקופות בקריירה... אתה קוראים לו יוני אגב? זה זהו, <trilyginal energy> שיוני. כן, <trilyginal energy> <שיון, trilyginal energy> יוני. יש לך תקופות בקריירה ככדורגלן? שהן לא טובות, שהן זה, אמרתי לו, אני הייתי במכבי חיפה, הייתי בגיל שלך, וזה, חרב עלו, אני אמרתי, אני רוצה לפרוש בגיל הזה, די, כבר לא רוצה לשחק כדורגל. אמרתי לו שהוא צריך למצוא את המקום הנכון, ואין מה לעשות. אני, אני גם רציתי, בפנים שלי אמרתי, מכבי חיפה... כן, אבל אתה הגעת לביתר. רגע, ש... אז יפה. הוא, הוא ביתר אפילו לא רוצה אותו אז, ברגע. יפה, יפה, אז סתנה. עכשיו הצומת, הוא חזר אחרי תקופה בחו"ל שהוא לא שיחק, ואז אתה יורד לך ביטחון, ועם מאמן זר, זה הרבה יותר קשה. אין לך שיח איתו, ויוריד לך ביטחון, והערות... הוא, לא ב... ו... הוא לא יודע מי אתה, והוא לא יודע את התקופה הטובה שלך במכבי תל אביב, ועוד יורד הביטחון, ואז כשאתה כבר משחק, אתה לא שם, והקבוצה בזון, ואתה צריך למצוא מקום טוב. וכמו שאמרנו, למזלי אני קיבלתי את ביתר, וקיבלתי את ביתר, אז הצלחתי לצאת מזה. זה, זה כאילו אתה, על, על, אתה מגיע למקום ש... שאת הבחיר... זה הצמתים הצ... האלה של כדורגלן, שאתה מקבל בחירה לא טובה ואתה פתאום הולך לאיבוד. ואמרתי לו שהוא צריך למצוא את המקום הנכון והטוב בשבילו, והוא יודע את זה. הוא באמת... אתה הוא... יודע מה, הוא... יכול להיות מקום טוב בשבילו? מקום עם אנרגיות. כי אם הוא ילך למקום שאין בו אנרגיות, זה לא משנה כמה הוא ישחק. במשחק הראשון שלא יהיה אנרגיות, התקופה תהיה פחות טובה, כי, כי הרבה תקופות... אנרגיות זה לא עוד... אומר קהל, קהל וקהל. קהל, כן, שירים אותו, שהוא ייתן אחרי גול, ויהיה לו את התשוקה למשחק, ויהיה לו את האהבה. סי... ואפילו לצאת, לצאת למקום כמו יוון, או מקום כזה, עם קהל טוב, או מקום שייתן לו את ההרגשה חזרה. כי אם הוא יישאר בארץ וילך למועדון, כי יונתן כהן הוא בדיוק מסוג השחקנים, שהוא בזון. והוא, והוא באנרגיות, הוא יוצא מן הכלל, הוא יכול לתת גולים, הוא גולר. הוא לא שכח לשחק כדורגל. לא, אז זה כל הקטע, עכשיו שחקנים יגידו, אה, הוא, הוא לא, הוא צריך את המקום שירים אותו, שייתן לו את האהבה ואת החיבוק. וביתר ירושלים זה היה יכול להיות מקום טוב בשבילו, אבל ביתר, הוא יצא כבר למחנה, וזה סגר לו את הדלת בביתר, ולך תחת, ופתאום השוק, זה מה שאנשים לא מבינים, השוק בישראל של הקבוצות הגדולות, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, ביתר, הפועל תל אביב עכשיו בלאומית, ואז יש לך, אתה יודע, אתה מתחיל, באר שבע, ואתה מתחיל להבין שאתה יורד בשוק, ו ויש דברים שאתה לא מקבל את ההצעה, לך תרדוף, לא קל, לא קל. אנחנו תמיד נוהגים אז אני ברור לך שאני כבר לא שם, יונתן. כן, זה לפחות בהיבט הזה. בהיבט הזה אני לא שם, תודה. בהיבט הזה זה באמת ברכה גדולה ומזל, ושוב, לך, לך, מה שנקרא, עוד העיר הכוכב, אתה להוציא את הנפילה בחיפה. כן, כן, הצילי כוכב, כן, מכבי בית"ר ירושלים, אלי טביב. האגדי. כן. צריך להגיד תודה, וסלובו, ושי, והקהל, קהל של ביתר, אתה יודע מה זה טד גול? וטדי יונה. הבנתי, הבנתי, <laughs> הבנתי, <laughs> הבנתי, איזה, תראי, איזה, אני איזה, גם יודע... איזה רגע... זה ברור, זה באמת רב משמעות. כן, איזה רגע. <laughs> כן, טוב, יש פה, לא, לא, יש פה הרבה רגעים ש... בסדר, בסדר. לא, לא, נגיד, מאזיננו הקבועים לוחשים עכשיו, תגיד, לא, אבל איך זה להיות מתן חוזה חוזז דקה 97 לתת להם גול? וואי, וואי, וואי. בדרבי וכאלה וזה, לא יודע, לא הרגשתי את זה, אבל זה נשמע כמו אירוע... אירוע מחשמם, כל אחד והזווית שלו, כל אחד והזווית שלו. לגמרי, אבל אין שום ספק, אני בוודאי לא מתווכח איתך על הדבר הזה, כי הוא באמת רב משמעות גם עבורך, וגם אי אפשר להתעלם מזה, כמי שצופה בכדורגל. יש ללכת לתחזיות וכאלה. העניין הוא שאנחנו כבר די בחפירה ארוכה פה ויש לנו עוד כמה נושאים לגעת בהם. נלך על זה? מה אתה אומר, ערד? אתה... נלך על זה? וואו, אני קשה לי עם זה. אני יודע מה אתם רוצים להכין אותי ל... אנחנו בהתחלה, מה, לדרג את הטבלה? עכשיו, בוא נעשה כזה דבר. אני לא אומר לך עכשיו, תן לי מי הולך לסיים מקום 11, בסדר? לא יורדים לרזולוציות האלה. בוא נשמע, נעשה כזה דבר נורא פשוט. אסף אבולאפיה שנמצא בתאילנד, הוא קיבל את המשימה והוא סידר את הלי� סבבה, okay. okay. הוא ייכנס לחפירות שלו, בוא נאזין. בוא נראה, בוא נראה. נגיב, נתייחס לדברים. אוקיי, אוקיי. אני רק אומר לך, יאללה, הזמן התבזות, כי חכה, לא, אני רוצה, תעצור אותו, תעצור אותו, תעצור אותו. אני רק אומר כזה דבר, אסף אבולאפיה, הנה אני עכשיו כבר פותח פה, הוא, יש לו ראייה כזאת פופוליסטית, הוא יעשה... <אז> זה, <אז> זה יוצר לא עניין כן בטוח. ברור, בגלל זה אנחנו עושים את זה. זה לא, הוא לא הולך לתת פה הפתעות. אז אני אומר לך כבר עכשיו, כאילו שש הראשונות קל, זה כמובן חיפה, תל אביב, באר שבע, אה, ביתר ונתניה. זה יהיה החמש, והשישית הוא ילך על איזה הפתעה. זה בלי שאתה יודע. בלי שאני יודע. יאללה, בוא נראה. אה, יורדות הוא ייתן את שתי העולות. Uh, האם אני, בק... ולא שמעתי את ה... לא שמעתי. האם נ... אני בכיוון, האם אסף אבולף י... יישאר פופוליסט כשהיה? נגיד הפועל תל אביב שנה שעברה, פלייאוף עליון הייתה אצלו ב... בתחזית, כי זה מועדון גדול. בוא נשמע. יאללה, אז מה נתבזות? כי מדי קיץ גם הפעם, שכטר, לא יודע אם אתה יודע, אנחנו נותנים כל שנה את הטבלה וכל שנה אנחנו מתבזים, אז בוא נתבזה. שתי היורדות שלי, עירוני טבריה האחרונה, וס"ך אשדוד לפניה, טבריה, בלי עמוד שדרה, בלי מגרש ביתי, בלי קהל מספיק רכס בסדר, אבל זה לא יספיק לה, ואשדוד מפלרטטת עם הגבול של ירידה כל פעם מחדש, נראה לי שהשנה זה עלול לקרות לה. זה אומר שמבחינתי קריית שמונה תישאר, לא יודע אם בגלל הכדורגל, אבל הרבה בגלל הסיפור של העיר של קריית שמונה וכל מה שהיא עברה, 11, חדרה, סילבס, סילבס לא יורד, סילבס לא יורד, נקודה סוף. עשירית, מכבי פתח תקווה בעונה מאכזבת מאוד, נראה לי, הרבה שחקנים אובר דהיל, הרבה שחקנים שלא הרשימו הרבה זמן, לא הצלחתי להבין מה הם עשו בקיץ הזה, לא מבחינת המאמן, לא מבחינת הסגל, הם גם נראים לא טוב, תשיעית, סכנין, סלובו, סולידי, שמינית, בני ריינה והגירו של בני ריינה, שרון מימר, מימר עושה עבודה גדולה, אי אפשר להתעלם, אחלה אחלה מימר, שביעית יונה, הפועל ירושלים, קבוצה טובה ולשם שינוי יש לה שוער, עכשיו אני לא מכיר את השוער. מספיק לדעת שעד אלי הלך, עד אלי איננו. אתה גזען, גזען אבו לאפי היה גזען. למסגרת של הפועל ירושלים יעצרו. ממשי הפועל ירושלים תפלרטט עם הפלייאוף העליון. שישית הפועל חיפה גם נחלשה, אבל עדיין מלמד שם, ואני מת על חוגי, ויוסף אילו שם, אבל יביאו עוד רכש, נחמדים מאוד. חמישית הפועל באר שבע, קוז'וק לא אשם, הוא פשוט נכנס לנעליים שאין בארץ נעליים במידה של אלניב ברדה. ואת ברדה לא מחליפ וזה חילוף לא טוב של הפועל באר שבע, ואני חושב שהיא בדרך לעונה מאכזבת מאוד עם החמישית. רביעית, למרות ההפסד, ראיינה נתניה, אה, מאור לוי רכש מעולה, ורגס רכש מעולה, אז נתנוביץ סוף סוף יקבל את הבמה, נתניה תעשה עונה טובה, על גבול אירופה, שלישית, כולם עם ביתר, אז יאללה גם אני. ביתר מאוד מוכשרת, קצרה אחת מוכשרת, סורו יהיה בריא, ביתר תהיה אש. אה, פציעות, הם בבעיה, אני חושב שביתר בדרך לעונה גדולה, גם 18,000 נגד אשדוד, אתם קולטים מה הולך שם. אני חושב שזה תהיה מכבי חיפה. למרות הכל, מכבי תל אביב טובה, אבל מכבי חיפה ראיינה את עצמה, המציאות ראיינה אותה, עם קורנו שעלך, וסונגרן הלך, יהיו זרים טובים, אז אני אתבזה ואני אגיד, מכבי חיפה תהיה אלופה, מכבי תל אביב הסגנית. חבר'ה, השק שלי בדיוק הגיע, ואני מבטיח שנחזור, אני אתמרמר לליגה הלאומית כמו שכולם אוהבים. יאללה, ביי, אוהב. אתה שומע את האנרגיה של אדם שנמצא ש... על חוף העם בתאילנד, אה? הוא באורות, באורות. רואים, אה? מזהים, אפשר בשנייה לחוש. הרגשתי אה... את השק שלו. נכון, הרגשת את השק. קל. אה... אה... בחירות... מעניין, מה... מעניין, מה... מעניין, כן? מעניין, מעניין, מעניין. האשמתי אותו בפופוליזם, אז נגיד בדבר אחד צדקתי, חמש מהשש הם כמובן חמש מהשש הוא תמיד הולך עליהם בכל שנה, ואז הלך על ההימור הקל של לתת אחת שהייתה בשנה שעברה, הפועל חיפה. לדעתי היא לא תהיה שם השנה. שהיא נחלשה בצורה מאוד מאוד משמעותית. יואו, לא דיברנו על חדרה הפועל חיפה. חכה, טוב. נשמור את זה לסוף. שמור את זה לסוף. לא, שהמאזינים יישארו. תחזיק אותם, תחזיק אותם. בדיוק לשיא. אשדוד יורדת, טבריה לא. אוקיי, זו התחזית שלו. חיפה נראה לי, זה גולת הכותרת של הדברים שלו. אבל טוב, בשלב המוקדם הזה אפשר להגיד הכול. אני אעשה לך סדר בגדול. דבר. מחזור ראשון לסדר את הטבלה זה... אנחנו עושים את זה לפני המחזור הראשון. כן, אוקיי. זה מאוד, זה מאוד מאוד קשה. אני אגיד לך, מכבי תל אביב כרגע נראית מבחינתי... בליגה אחרת. מקצועית, לא בליגה אחרת, יותר טובה ממכבי חיפה. אבל מה? מכבי תל אביב יהיה לה השנה אה, שמו, שמונה טיסות ל נכון. למשחקי באירופה. זה יפגע בהם, אם הם ירצו או לא ירצו. אם לא יביאו מכבי תל אביב, כמובן, שחקנים, שיעבוד את הסגל בחלק הקדמי, אז מכבי חיפה, אתה יודע, היא יכולה להיות שם עד הסוף, כי היא רק בזירה הישראלית, ויש לה סגל טוב, אבל גם מכבי חיפה, היא תצטרך להביא את השחקנים שלה. אני, קשה לי מאוד עכשיו להחליט. קשה בסדר, לי. בסדר, בסדר, בסדר. כרגע מכבי תל אביב מעל מכבי חיפה, איך שאני רואה את זה. להגיד לך, ברק בכר הוא איש מקצוע, הוא יודע להביא את השחקנים, הוא ימצא את האיזון הנכון. Euh, בואו נראה. אני על uh, כל תמונת הפלייאוף העליון עוד uh, מתקשה להיות uh, נחרץ כמו אבולעפיה. אני רואה גם ריינה ו... עושה פלייאוף עליון השנה. Uh, ככה <כך ש> אני ש... רואה. שמרו על עצמם והתחזקו, בדיוק <כך> כמו שדיברנו מוקדם יותר. Uh, מעניין, מעניין מאוד. Uh, ואשדוד אכן מפלרטה. פועל ירושלים גם, אל, תפ... אל תפסול אותה. פלייאוף עליון? כן. אוקיי, לא יודע, אני עוד לא פוסל אותה כי לא, כי לא ממש ראיתי אותה, ומה שראיתי עד עכשיו היה לא טוב, אבל גם חסר הרבה מאוד שחקנים. שוב, המשתנה הזה של מתן חוזז הכי... בח... בחוזה חלומים, כן. לפי מקורות ז... זרים זה נקרא? נכון, נכון, כן. חוזה חלומי. חוזה חלומי. חוזה הכי גבוה לדעתי בהיסטוריה של הפועל ירושלים. ש... יצטרך להוכיח... יותר לחיח, נצטרך... מאמיר גולה בשיאו? יותר מאמיר גולה <laughs> בשיאו לחלוטין, על אף שהוא יצטרך לעבוד עוד מאוד קשה, כדי <laughs> להיות חצי מאמיר גולה מבחינת המורשת. וואו. עוד שגול ניצחון בדרבי דקה 90 זה לגולה. אתה כבר, נכנס, אתה כבר נכנס ל... כן. אבל... השחקן <laughs> <laughs> הכי גדול של פועל ירושלים כל הזמנים? אני חושב שזה בין אלי בן רימוז למישל דיין, בסופו של דבר. מקו... שי אהרון בחמישייה בטוח. שי אהרון לא היה שחקן גדול בחמישייה. שי אהרון חושב שהוא האדם הכי חשוב בהיסטוריה שלו, או השני הכי חשוב בהיסטוריה שלו. שני אנשים... למה? חושב... הוא לא... בואנה, הוא לא היה... הוא לא שי בא... היה גולר אדיר, אבל בליגה לאומית. הוא, הוא מקצועית... מישל אה... דיין ראשון, לא? ש... לדור שלי. הדור הקודם, אומר אלי בן רימוז, שם ש, שלא זכיתי לראות בעיניים, אבל אומרים שהוא באמת היה סופרסטארט, אתה יודע, ברמת האמות הלב וכאלה בימים הללו. פורץ דרך זה נקרא. כן, אבל גם, זאת אומרת, בן רימוז היה במועד, בהפועל ירושלים היה אז מועדון מפואר בטופ 3, טופ 4 בארץ באופן קבוע. מישל היה... השחקן האהוב עליך בכל הזמנים בהפועל ירושלים, תעצור, תחשוב. לא, זה היה מישל, בלי ספק בכלל. אבל אהבתי גם אמיר גול, אהבתי אל אברהם, משלומי דנינו, עדות ה נהרצתי, אבל הילדים שלי אה, זוכים היום אה, לראות אה, מועדון פי מיליון יותר גדול. הילד שלך את מי, מי הכי אוהב? שכולם אוהבים את אופק ביטון לפני כולם. שפו. ושחקני הבית, אוהבים את מלמוד ואת אעווקה וכאלה, זה גם... הכוח של הפועל שלנו מאוחר שנים, אני כילד היה שחקני הבית שלו, ועכשיו פתאום יש שחקני בית. ונשוב ונזכיר, זה מועדון שקם מאפס, אוקיי? לפני 15-20 שנה לא היה מועדון כזה, ריסקו אותו, הקהל הקים אותו מחדש, שי הרוען, אורי שרצקי, אנשים שהרימו את המועדון הזה, ושי, שהיה שחקן מעולה, היה אחד הגולרים המוצלחים בהיסטוריה של הקבוצה הזו, אבל אמנם לרוב בליגה שנייה, בסופו של דבר, אפרופו, אתה יודע מה זה? סגירת מעגל, לא, מעגל יפה למה שדיברנו, לא סגירת מעגל יפה למה שדיברנו על החיים שאחרי הכדורגל. הוא, את כל הסבל שהוא חווה כספורטאי בניהול הגרוע, אמר, טוב, אני ביום שאחרי אנסה לנתב את זה לכיוון של ניהול מקצועי, של לבוא ולתקן את כל הטעויות, את כל מה שלי לא נתנו כשחקן, גם ברמת המעטפת, גם ברמת איך שהארגון נראה, איך שהמגרש נראה, איך שהמועדון מקבל אותי כספורטאי, אני אנסה לתקן כניהול מקצועי. לקח את הפועל יושב-ראשי אחד המועדונים הכי מתקדמים, הכי מודרניים. מתוך הכשלים והלקויות של פעם, בנו את העסק הזה מחדש. וזה שי אהרון, שהיה שחקן מעולה, הוא מנהל אחד הגדולים בהיסטוריה בכלל, כאילו עוד יותר ממה שהיה שפו. שחקן. אז זה, זה בהיבט הזה. הנה, ברחנו להפועל ירושלים. יפה, תודה שהדלקת אותי. זה מתחבר אפרופו העניין הזה של בניית מועדון לדיבור שאנחנו שומעים עליו, העניין האקטואלי, המקומם, הקבוע, זה זמירות שעולות כל פעם מחדש, ועכשיו אולי שוב בחסות, כמו שעשו את המחטף הזה עם הזרים, שהכניסו פתאום זר שישי בלי לנהל דיון מעמיק בנושא הזה, שאני אני לא בטוח אגב שזה רע, זר שישי, לא. אבל אלה דברים שמחויבים שמי... <אני> אני... תהליך עמוק של מחשבה אני... ועבודה. נכון, אבל אני אגיד הכיפה... לך מה, אני לא אוהב את זה. שישה זרים, חמי, חמש במגרש. אם החלטת שישה זרים, שישחקו שישה. מה אתה אתה צריך לחלק את עצמך? 100%. או שהחלטת חמישה או שישה. מסכיר. אין לי בעיה עם שישה זרים, okay. זה, זה עוד לא חוצה את ההגזמה, זה בסדר, אבל גם ככה יש לך שישה. אתה כל רגע משנה? לא, תשאיר אותם. עם, עם זה אתה משחק, משחק עם שישה. לגבי הליגה... אבל רגע, זהו. ואז יאללה, אחרי לכנס, הדיון אז... הזה, אני, אני אציג ואז אוקיי. אנחנו, אנחנו נתווכח, כי פה יש לי תחושה שאנחנו כן נתווכח. הסיפור אה, הזה של הזרים נעשה במחטף, וזה, וזה בעצם מהות הוויכוח או, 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 או הבלגן שנוצר סביב הסיפור הזה. כמו שאתה אומר, כי באמת, יש, בו כבר, יש כבר שישה זרים, אז למה שלא ישחקו יחד? אין בעיה, אל תעשה את זה, אל תביא לי את זה פתאום באיזה הצבעה שאף אחד לא ידע עליה. בואו ננהל דיון בנושא, בואו נגיע להסכמות, ואז, מה שנקרא, הסכמות רחבות בתהליכים מרחיקי לכת. סיפור שקורה כמעט כל שנה בליגה הלאומית, זה הרקע, הפועל עכו לא פותחת את העונה, שוב, אותם, איכשהו, איכשהו כל מיני דמויות מכל מיני מועדונים תמיד מגיעים, ל... אנשים עוברים מקבוצות לקבוצות. פוגע במוצר. כן, עיריות לא מצליחות להשתלט, ובום, עכו, כמו שקרה שנה לפני זה, סתם לצורך העניין, לשפרעם, כמו שקרה לפני זה לאכסאל, כמו שכל פעם קורה לאיזו קבוצה אחרת, לא מצליחים לפתוח את העונה, ואז כתוצאה מהעניין הזה מחליטים מי שמחליט לנסות ולקדם שוב את המהלך האכזרי והנוראי והלא חכם של צמצום הליגות. עכשיו אתה פותח על העיניים, כי כבר אתה רואה שאנחנו לא נסכים על הדבר הזה, אבל אנחנו ננהל דיון בנושא הזה. צמצום הליגה ל-12 לליגת העל, 12 לליגה, לליגה לאומית ובעצם פתיחת ליגה מקצוענית שלישית שתהיה הליגה הארצית. כמו כל דבר, אין תשובה חד משמעית. תגיד לי למה אין, אתה אבל... נגד. אני נגד בהרבה מאוד, בהרבה מאוד מובנים, אבל יש גם דברים שהם יכולים להיות סבירים בתוך הדבר הזה. בואו נתחיל תחיל עם הנגד. אחד, זה קודם כל ברמה הבסיסית ביותר של המשחק. זה אסון לכדורגל הישראלי ברמת, 1. מקומות עבודה וביטוי לספורטאים, 2. ברמת הטקטיקה והכדורגל, כשהייתה 12 קבוצות, זה אומר שכולן עסוקות אך ורק בהתגוננות, בהישרדות ובלהישאר בליגה, ואז עוד משחקים סטייל חדרה נגד הפועל חיפה, שאומר לי בסוף המשחק אחד מאנשי המקצוע בחדרה, אומר לי, תשמע, אני חיכיתי שהם יבואו ללחוץ אותי, ועל זה בניתי את כל הרעיון המקצועי שלי, אבל הם לא באו ל אז מרעיתים לי את תמיד אני אומר, אם שתי הקבוצות רוצות לעשות הגנה, אז מי משחק עם הכדור? זה מה שהיה שם. כשהפועל חיפה בא בגישה נכונה, אומרת, רגע, חדרה מחכה שנבוא ללחוץ אותה. אז אם לא נבוא ללחוץ, הם, הם לא ידעו כל... מה לעשות. הם חיכו כל אחד בצד שלו. הם לא ידעו מה לעשות, זה מה שהיה שם. עכשיו, משחקים כאלה יהיו יותר ויותר, כי אם יחששו על הפרנסה שלהם, באופן טבעי יחששו על העתיד שלהם, ירצו לא להפסיד משחקים, עוד 0-0 ועוד 0-0 ועוד 0-0. אז גם פחות מקום לספורטאים ישראלים לבוא לידי ביטוי. גם כדורגל מתגונן, פחדני, שמרני, והכי הכי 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 משמעותי בסוף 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 זה יש פה את, ה, את הקטע הזה של העשירים שרוצים להיות עשירים עוד יותר ולמנוע מאחרים גם להיות חלק מהבמה המרכזית כשלצד זה בסוף אם, אם לא הייתה פה ליגה של 14 ו-16 בעבר, גם היה 16 לא מזמן, אז קריית שמונה לא הייתה עולה לליגה. הפועל באר שבע של אלונה ברקת עלתה ליגה רק כשהרחיבו בחזרה, ועלו חמש, מהליג, חמש עולות מהליגה הלאומית. חיים עתה... עלו ביחד. נכון, כשחקנים, אז גיא לוי, לוי בשיאו היה על הספסל באותה עונה. אני והמיכל שידרנו יחד, אנחנו בורחים הצידה. הפועל באר שבע לא הייתה עולה. סכנין, קבוצות מהמגזר. ישראל, הכדורגל הישראלי לא נגמר בקו תל אביב, חיפה, באר שבע. לא נגמר שם. הוא רחב הרבה יותר, וליגת העל והליגה הלאומית חייבות לתת לו מקום. מה שכן, ואת זה לא עושים אף פעם, צריך לקבוע כללים, וצריך לקבוע סטנדרטים, ולא כל מי שעולה לליגה הלאומית יכול לשחק שם. וכן צריך לעשות שהליגה השלישית תהיה נגיד חצי מקצוענית, זאת אומרת, עם איזושהי הכנה לקבוצות שעולות ליגה ודברים כאלו, לקבוע את הסטנדרטים, להקשיח אותם, אבל לא לצמצם. הצמצום הוא אסון, אחד, מקומות העבודה לחברים שלך, ו שהכדורגל זה ללכת איכשהו אחורה ב-20 שנה האחרונות ולבחון מה היה האימפקט. הרי כדורגל ישראלי היה מ-99, 2000 עד 2000 וקצת, 12 קבוצות, ואתה יכול ללכת ולראות איך זה היה. שנכבשו פחות גולים, שהכדורגל היה בלתי ניתן לצפייה, שהיה פחות, פחות שחקנים יצאו לחול והתקדמו בתקופה הזאת, ואז שהגדילו ל-14 ו-16 והחזירו חזרה ל-14, ראית פתאום איך המדדים האלה משתנים, זה נורא נורא פשוט. אסור לצמצם ולסגור את הדבר הזה. ת... כן צריך לקבוע סטנדרטים, אבל לא לצמצם. בבקשה איתי, תן לי טיעוני הנגד. אה, אני חושב שהכדורגל הישראלי קצת בשנים האחרונות יש איזו ירידה. ויש איזה משהו שהמוצר כבר לא מזמין כמו פעם, והמון המון משחקים, גם אני שיחקתי בהם, אה, לא מספיק טובים, הרמה לא מספיק טובה, וצריך לעשות איזה שינוי. דווקא אה, 12 קבוצות טובות, עם תקציבים יותר גדולים, עם זרים יותר טובים, עם תחרות יותר גדולה, יכולה לה, להוסיף לרמה עם, עם משחקים יותר גדולים, אולי עם אה, שלושה סיבובים. Uh, זה נראה שכאילו אנחנו מתחילים כאילו כבר uh, לדשדש בעונה אחרי עונה, כאילו חוץ מהגדולות שמשחקות קצת באירופה, אז כאילו זה מתחיל להיראות אותו דבר. ויכול להיות שרעיינון קצת ודם חדש ודברים טובים, uh, זה יעשה טוב לליגה, זה נכון שזה פוגע, ויש הרבה שחקנים שאנחנו מאבדים אותם בליגה א' וליגה ב' כי אין ליגה שלישית, והם יגידו לך, שמע, אנחנו דווקא רוצים ליגה שלישית. אנחנו בין המקצועני לבין החובבן, שאנחנו, וה והמשכורות יהיו. אתה יודע, אתה עושה שכר מינימום בליגת העל, שכר מינימום בליגה לאומית ושכר מינימום בליגה א', בליגה ארצית כמובן, אני חושב שזה משהו שיכול לעשות טוב. כרגע השוק הישראלי לא מספיק טוב, שחקנים לא מביאים, קבוצות לא מביאות ישראלים מספיק טובים כי השוק הוא דל ואתה מנסה להביא זרים. לא מספיק טובים ב-4,000, 5,000, 6,000 דולר. אז יודע מה? שים את היד בכיס עוד יותר ותביא זרים ברמה יותר גבוהה. וישראלים הטובים יישארו ויהיו בפריים, ולעניות דעתי זה יכול לעשות טוב. כי זה נראה שאנחנו מתחילים טיפה לדשדש בליגה. אתה רואה בעיות עם קבוצות בליגה לאומית, ואתה רואה בעיות עם שכר שחקנים, ואתה רואה פתאום אנשים הולכים לבקרה כל הזמן. מי שמגיע לבקרה בליגת העל וליגה לאומית צריך להיות אדוק ומתוח, שכל מי שמשחק בליגות האלה מקבל את המשכורת שלו, ולא, ולא, ו ו ולא רבים עם ארגון השחקנים ולא, ולא בלאגנים. אני חושב שזה זמן קצת לשנות, ולפעמים אתה עושה שינוי קצת מרענן. אני לא אגיד לך שזה יהיה הכי טוב בעולם, זה יכול לעשות דם חדש, אנרגיות, קרבות טובות. אז אני חושב, אוקיי, סיימת? לא סיימת. אתה יודע, זה כל אחד רואה את זה אחרת. אתה יודע, אני עכשיו פרשתי, אני רואה את זה ככה. אני מסכים עם רוח הדברים. כשאני שיחקתי, והיה תקופה של 16 קבוצות, וואלה, נראה לי אז גם נתתי גולים ועניינים והכל הזה. אבל הליגה פשוט, אתה יודע, הליגה הייתה ברמה פחות טובה. אתה פתאום יש לך בטן, עכשיו יש לך משחקים פתאום, כשאתה מגיע לקריאת מרץ-אפריל, קבוצה לסיים שביעי, שמיני, אני לא אוהב... לא, עכשיו זה לא קורה. עכשיו אין בטן כמעט. ב-14 זה איכשהו מודל כמעט מושלם. הבטן נוצרת, נגיד, אני לוקח הפועל ירושלים סיבה מקום שביעי, במקרה הפועל ירושלים, או ביתר נגיד... שתי משחקים בפלייאוף הזה. חמישה מחזורים אחרונים היו פחות קריטי מבחינם. אז אני דווקא הייתי רוצה איזה זה. אתה יודע, צריך להסתכל אולי אחת עולה, אחת יורדת, ועוד אחת מבחנים מהליגה הלאומית. שלא יהיו שתי יורדות. אתה יודע, למצוא איזה משהו שיכול פתאום, אתה יודע... אה, זה לא רעיון נורא. שמור על ה-14, תעשה תנועה יותר גדולה בין הליגות. אתה כן, מבין... תעשה שתי עולות ועוד מבחנים. אתה, אתה מאחור... יכול למצוא, למצוא, מאחור... למצוא, למצוא, מאחור... למצוא דברים שהיא רעייה... לגמרי. אני... אני, אני... אני לא חושב שצמצום... אני, אני, שוב, אני, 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 אתה מעלה פה נקודות שהן נכונות. אני אפילו לא, לא, לא יכול להתווכח איתך. אני מרגיש שהליגה צריכה דם חדש. הליגה אני חושב חדש. אני גם עם זה יכול להסכים, שהפתרון הוא, הוא פחות נכון. הייתי, נגיד, אם כבר בצמצום, אז הייתי מצמצם ששם, אה, מה שנקרא, שם, שם תבוא לידי ביטוי החצי מקצוענות, שבעצם תכשיר את הקבוצות אה, שנמצאות בליג, ב בליגות הנמוכות, בליגות החובבניות, לעלייה לכדורגל המקצועני. וכן, הדבר הזה, שכטר, בניגוד לסיפור הזרים, פשוט דורש עבודה מעמיקה. זאת אומרת, לא עכשיו שתבוא אלונה ברקת ויבוא אבי לוזון או יבוא מורן מאירי או מי שזה לא יהיה ויקדם את האג'נדה לא של לא, שלו, לא, לא, אלא לא. בוא נשב. כן. או נבנה יחד עם אנשי מקצוע ואנשים שמסתכלים מבחוץ, נכון. בוא נשב ונעלה את כל הדברים, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה מקצועית, הכל, גם מבחינה הכל. ערכית. מחלקות נוער, הכל, אתה מחלקות, יכול לאבד בדיוק. בוא נשב, ננהל שיחה מעמיקה, כן. איזה דברים שאתה לא יכול לעשות אותם מעכשיו לעכשיו. לא, לא, לא. זה תהליך של... אולי בסוף העונה הבאה. אז הנה, בואו נקבע עכשיו איזשהו צוות, גם יש אופוזיציה וקואליציה בהתאחדות, או במינהלת, בואו נארגן צוות שאיכשהו מייצר את רוב הכדורגל. ללכת לשוויץ, ללכת לאוסטריה, ללכת למקומות כאלה. ללמוד מודלים. שוויץ, אם אני לא חושב, אם אני לא טועה, עשרה... שם עשר קבוצות. כן, ללכת ללמוד את הדברים אבל כן, שם הליגה מחולקת אחרת, שם פלייאופים וכאלה וזה, אבל כן, יש לך שורה של מודלים. בואו נשב נלמד, ונעשה מה עובד אצלנו, ואחרי עבודת, נגיד לצורך העניין, אני פה, אני מתנגד גדול, רק להיבט הזה של הצמצום, לא לצורך בשינוי, לצמצום. אבל לא יבואו ויגידו, תשמע, ישבנו, ראינו, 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 12, זה הדבר האחרון. כן, צריך לבוא עם איזה... אם זה יבוא אחרי עבודת מחקר מקיפה, אני אחתום גם על הדבר הזה. אנשים יגיעו למסקנה שצריך להגדיל. את, ה, את, את הליגה. לא. אבל euh, אני חושב, אבל, אבל זה, כבר, זה כבר עניין אחר, אבל לדעתי גם פחות, פחות רלוונטית. יפה, נגענו גם בזה. תשמע, אה, איך, איך, איך אתה מסכם את השעה האחרונה? וואו, חפירה. שח, חפירה אה. ארכיאולוגית. כן, <laughs> וואו. היה כיף, איתך תמיד כיף. אמרתי לך, אמרת לי, תבוא מוקדם, בשבילך אני בא מוקדם. באת <laughs> מאוד מאוד מוקדם, ועכשיו כבר מתחיל להיות מאוחר, אז אנחנו רוצים אה, אה, לסיים את החלק שלנו כדי להטיס את הפרק הזה אליכם, ותוכלו לתת אה, וליהנות ממנו. אנחנו כמובן אה, עם אה, מבט על אירועי סוף השבוע, במחזור השני של ליגת העל. אנחנו ניפגש כאן גם בשבוע הבא, מה נראה לך, תבוא עוד פעם? אני מאמין. כן? אני כל פרק 10 אלף דולר לא אבוא. <laughs> <laughs> אלה הסכומים, אלה הסכומים, ואתה עוד, אתה יודע, אתה בתחילת דרךך. אני בתחילת הדרך, כן? תחשוב. אולי בונוסים וכאלה, כן, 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 זה, חכה. זה תלוי גם בצפיות, חבר'ה, תסתכלו, תצפו, תקשיבו, תאזינו. חשוב מאוד. תודה רבה לערד ירושלמי. תודה, ערד היקר. לאסף אבולפיה, ששותה את השייק שלו בתאילנד, ויחזור אלינו אולי אולי בשבוע הבא בעוד שבועיים לך היה לעונג, תודה. יונתן, תודה לך. נתראה בקרוב. שלום.